שלום רב לכם וברוכים השבים לחדר הישיבות של הכנסת. כאן יערך סימפוזיון בנושא הלומי קרב בה' או עלומי קרב בעין, בנושא מעמדם של מי שנפגעו באלם קרב בישראל. יש טענות קשות מאוד של הנפגעים כנגד המערכת שלא מטפלת בהם כפי שצריך. יהיו כאן שר הבריאות, מר בניזרי. הכנס ייפתח בדברי ברכה של יושב ראש הכנסת אברהם בורג, ומי שמארגנת את הכנס היא חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ. בשעה 4, כאשר המליאה תפתח את דיוניה, יהיה הנושא הזה גם כן בראש הנושאים שהמליאה תפתח. אנחנו עוברים אל היושבת ראש, חברת הכנסת זהבה גלאון. שלום לכולם. אני חייבת להודות שאני מתרגשת שאני רואה את כל הקהל האדיר הזה שיושב כאן. רק תגידי שאת בהלם. אני בדרך להיכנס להלם. אני רוצה להודות לכל מי שהגיע לכאן היום, ומי שעוד אמור להגיע לכאן, לשר הבריאות, ליושב ראש הכנסת, לחברי הכנסת, לאנשים שסובלים מהלם קרב ולבני משפחותיהם, רופאים, אנשי בריאות הנפש, נציגי אקדמיה, אנשי צבא לשעבר, ותקצר העירייה מלפרט את כל מי שנמצא. זו פעם ראשונה שכנסת ישראל מייחדת דיון כה חשוב, הייתי אומרת, כה טעון, כה רגיש, והייתי אומרת גם כה בעייתי, בסוגיה כמו הלם קרב. והמטרה שלנו כאן היא להילחם בהדחקה ובהכחשה בחברה הישראלית לגבי מהו הלם קרב, מי אלה האנשים שסובלים מהלם קרב, מי הם הלומי הקרב, ועל ידי כך לשרש את הסטיגמות והפחדים שאופפים כל כך הרבה אנשים בחברה הישראלית לגבי מהו הלם קרב. גבירותיי ורבותיי, כל מי שנכנס לכאן לחדר הזה, לאולם ההרצאות, ראה בדרך את התערוכה המדהימה של החייר מוטי גולן, שיושב כאן איתנו ויגיד אחר כך כמה מילים. תערוכה שהוא מצייר ממראות הקרב, מחוויות הקרב. ואני רוצה לנצל גם את ההזדמנות ולומר שהלומי הקרב, אנשים שסובלים מהלם קרב, אנשים שיושבים כאן איתנו, אינם חולי נפש. מדובר באנשים נורמליים שחוו חוויה בלתי נורמלית. מדובר באנשים שחוו טראומה קשה במסגרת שירותם הצבאי, ולנו כחברה אסור להתעלם מהם. וחברה שמתעלמת מאלפים שמסתובבים בתוכה, מסתובבים סגורים, מסוגרים, מנוכרים, חשים בושה, חברה שמתעלמת מהם היא חברה נטולת אחריות, והייתי אומרת חברה שנוטשת פצועים בשטח. אני רוצה להודות בהזדמנות הזו ליושב ראש הכנסת שנתן את חסותו לאירוע. אני מאמינה שבכך הוא מדגיש את החשיבות שהכנסת מייחסת לנושא, וגם רותם את הכוחות והיכולות שיש לכנסת לנסות ולהשפיע ולהביא ללגיטימציה ציבורית לנפגע הלם קרב, הן באמצעות חקיקה והן באמצעות המאבק הציבורי. ולמאבק הזה אני רואה חשיבות כפולה, הן לגבי פגועי הלם הקרב והן לגבי בני המשפחות, המשפחות שנאלצות להתמודד ולספוג את כל ההשלכות הקשות של הטראומה, ומי כמוכם יודעים איך זה משפיע על איכות חיי המשפחה. אני מוכרחה לשתף אתכם שכשהתחלתי לעסוק בנושא הזה לפני מספר חודשים, דרכה של מאיה, העוזרת הפרלמנטרית שלי, שהסבה את תשומת לבי לנושא ועמדה איתכם בקשר עם מרבית האנשים שיושבים כאן, כשהתחלתי לעסוק בנושא הזה, לא שיערתי, לא העליתי בדעתי, לא תיארתי לעצמי, אם אני יכולה להשתמש בכל המונחים האלה, איזו מסכת איסורים ואילו תלאות נאלצים האנשים שסובלים מהלם קרב לעבור פעמיים, פעם אחר פעם. פעם מהחברה שמתעלמת מהם, ופעם שנייה מול משרד הביטחון בכל המסע ומתן לקביעת אחוזי הנכות או להכרה באחוזי הנכות. אני בטוחה שהמומחים שיושבים כאן היום, שבאים מתחומים שונים, ובוודאי שהנפגעים עצמם, יעזרו לנו להבין את משמעות המושג הלם קרב וצדדיה השונים של התופעה. ולפני שאני מבקשת מיושב ראש הכנסת לדבר, אני רוצה להזכיר לנוכחים כאן שבשעה 4 הכנסת תקיים דיון במליאת הכנסת בנושא. יועלו הצעות לסדר על ידי חברי כנסת מכל סיעות הבית, וגם שתי הצעות חוק שלי. הכנס יסתיים בשעה 3:30 בדיוק, ובשעה 4 כולם מוזמנים. תודה רבה. יושב ראש הכנסת.
שלום, צהריים טובים, ברוכים הבאים לכנסת. אני עוד לא רואה את שר הבריאות, אבל אני רואה את שר הבריאות לשעבר, את ויקטור שם טוב. שלום לך ויקטור, ברוך הבא בצל קורתנו, תמיד כיף להיות איתך. חברת הכנסת זהבה גלאון, חברי הכנסת הנוכחים כאן, כל אנשים שפעלו ובאו, אלה שהם מן הצד הפועל והתומך ואלה מהם מן הצד הנתמך והנפעל בהקשר הזה, כולכם באמת ברוכים הבאים. אני חושב שזה מסוג הדברים היותר רגישים ויותר חשובים שאנחנו עושים במקומותינו, ואני יכול להגיד רק דבר אחד לזכותה של חברתי זה מקרוב, חברת הכנסת זהבה גלאון, שכל כנסת, כל פרלמנט בעולם יכול היה להתברך בחברים מן הסוג הזה בחברי כנסת מן הסוג הזה שהרגישות האנושית והקשב המתמיד למצוקותיו של היחיד, שלפעמים אחרים לא מקשבים, הם חוט השני שמאפיין את הפעולה שלה, ועל כך אני חושב זהבה בשם כולם, תודה רבה. קשה מאוד להתחיל לעסוק בסוגיה שנקראת הלם קרב או הלומי קרב, כי מכל מקום שבו אתה, בכל נקודה שבה אתה נוגע, בכל רגע נתון, אתה נכנס לתוך עולם ומלואו. ומה נעסוק? בחוויה ברגע שהיא קרתה, או בתגובה המאוחרת באותה שנה או כמה שנים לאחר מכן, או בעדוות שנוצרות בחברה או בסביבה שלאחר מכן, או בילדים שלאחר מכן. איפה נתחיל? בכל נקודה שלא נתחיל, מסתבר לנו שהפציעה הזאת, והיא שום דבר אחר מלבד פציעה, הפציעה הזאת היא מעגל בלתי נפסק של חוויה. מרגע שקרתה החוויה, הקולות של הירי, הפיצוצים, ההזעקה של האמבולנס, הצווחות של החברים, רגשות האשם, למה הם ולא אני, למה אני ולא הם, המים שנגמרו, היובש במדבר, הקסדות ההפוכות, המוות ששורה סביב, הטראומה הפרסונלית והלאומית, כל האובדנים האלה פתאום קרו, ומאז הם לא עוזבים אותנו. מאז אני חווה אותם רגע אחרי רגע, יום אחרי יום, ביום ובלילה, וכל דבר מקרי מזכיר לי את זה. אני הולך ברחוב, אני הלכתי לשופינג עם הילדים, ופתאום עבר אוטו וחרק בחריקת בלמים, או אמבולנס עבר והשמיע את הצופר שלו, או מישהו זגר דלת בטריקה גדולה מדי, ופתאום הקול הזה עורר מבפנים את כל החוויות, ושוב אני נמצא שם, אני נמצא בזלדה, ואני נמצא בטנק, ואני נמצא במסוק שהתרסק, או בדרך, או לצידי הדרך במערב שתמנו לי, או בפוגז שהתפוצץ, ואני לבד. ואני נמצא לבד, ואני לא יכול לזוז לאף מקום עם הדבר הזה, כי הסביבה שמסביב לא יודעת. היא לא יודעת שזה קורה לי בפנים. היא לא יודעת שהמערכת הסטרופונית בתוך האוזניים שלי מהדהדת, ורק אני שומע את הקולות האלה והם אמיתיים, והחוויה הזאת חוזרת על עצמה יום ועוד יום, ועוד יום, ניחה ביום, אבל גם בלילה היא חוזרת על עצמה. ואני הלום קרב ואני לא ישן. אני יודע. אני יודע. אני הלום קרב ואני לא ישן, ואני ער כל הלילה, ואני עצבני ביום, והילדים שלי נדבקים מזה, וגם הם לפעמים לא ישנים, והמשפחה לא יכולה לתכנן, והמשפחה שלי לא יכולה לתכנן את העתיד שלה, כי החיים הם מאוד רגעיים, ואני תכננתי תוכנית לעוד כמה שבועות או לעוד כמה חודשים, אבל פתאום אני מוצא את עצמי שנפלתי וקרסתי, והמערכת שחשבתי שהיא עומדת פתאום התמוטטה לי, ואני חייב ללכת לאשפוז, או אני חייב ללכת לטיפול, הטיפול התרופתי לא מספיק לי, ואני צריך להחליף את התרופות, ופתאום מסתבר שהצלקת שבפנים, הצלקת שלא רואים אותה, היא הצלקת הבולטת ביותר בעולם. ואני חושב שכאשר אנחנו באים לפגישה מן הסוג הזה, שהייתי אומר היא ראשונה, והיא תהליכית, אבל היא ודאי לא אחרונה, כי אנחנו נשים לב, אנחנו נקשיב, והקול המעורר של חברת הכנסת גלאון ושל שאר חברי הכנסת שבא הנה, הוא קול מעורר שמעורר את כולנו, הוא בסופו של דבר התגובה שלנו ככנסת קשובה למה שעובר עליכם, למה שעובר על החברים הקרובים ביותר שלנו. מקרוב קרוב מאוד. ולהגיד שכל המערכות בישראל חייבות לשנות את הגישה. אדם איננו אשם שהוא הגיב תגובה נורמלית. נהפוך הוא. התגובה הלא נורמלית היא לראות את כל הסבל, את כל המוות, את כל הדם, את כל הפציעות מסביב, ולהמשיך את החיים מיסודם כאילו לא קרה שום דבר. הרי האדם הטבעי צריך להגיב את תגובת ההלם, את תגובת ההסתגרות, את תגובת הכאב, ולא את תגובת חלילה האטימות והנורמליות במרכאות. ולכן כאשר אתם באים הנה בעינינו,
אתם הביטוי הנורמלי לתגובה הנפשית, הנורמטיבית שאדם מגיב. ואם יש כאבים, ואם צריך הכרה של המערכת, ואם צריך תמיכה, אם ככריתת רגל ואם ככריתת אונה מן הנפש שלי, הדבר אותו דבר. אין הבדל בין פציעה נפשית לבין פגיעה גופנית. פגיעה היא פגיעה היא פגיעה, ואיתה אני חי כל חיי. ולכן בהקשר הזה, אלה מכם שהם הלומי קרב מן הקרב, ואלה שהלומי קרב מדברים אחרים, בסופו של דבר, כשם שהחברה שלנו, ידועת הסבל והמלחמות, חווה את חייה לאלה שהקריבו את נפשם, או לאלה ששילמו מחיר בגופם על מנת שנהיה בימים האלה, החברה הזאת חווה גם לכם את אותו חוב, כי גם אתם פגועים וגם אתם פצועים, וגם לכם מגיע שנגיד בשם כולנו תודה רבה ובהצלחה. שהיה להם קשה, אני ממש מבקשת שמי שמרגיש שהוא לא יכול לעמוד בזה, הדלתות פתוחות, תרגיש חופשי לצאת ולהיכנס, לנשום אוויר, אני יודעת שזה רגע קשה. אני רוצה להזמין את ישראל סימן טוב לדבר. ישראל הוא מיוזמי ומקימי עמותת נפגעי הלם קרב, ואני חושבת שהדברים שלו ידברו בעד עצמם. תודה. רבותיי, בראשית דבריי, אני רוצה לברך את כל הקהל הנכבד והמכובד הזה שהגיע לכאן. זה ממש מחמם לי ולחבריי את הלב לכנס הזה של פצועי צה"ל הלומי קרב. אני רוצה להודות באופן מיוחד ליושב ראש הכנסת מר אברהם בורג, לחברת הכנסת זהבה גלאון, והיוזמה הברוכה הזו של הכנס ומה שתיאר כרגע יושב ראש הכנסת, הייתי אומר שהוא חווה למעשה את התיאורים האמיתיים ביותר שאנחנו עוברים ביום יום. אני רוצה לומר לך עוד משהו ליושב ראש הכנסת. במהלך מה שתיארת כאן, אני הסתכלתי כאן על נשים של חברים שלי, הלומי קרב, שהעיניים שלהם התחילו להיות נוצצות. אחת קמה ופרצה בבכי ויצא, לא יודע אם אתה שמת לב, אשתו של חבר מאוד טוב שלי, שברגע שאתה חווית את האירועים האלה כאילו על עצמך, היא כבר מכירה אותה מהבית והיא יודעת למעשה מה קורה ביום יום. אני רוצה לומר לכם שאנחנו נמצאים כאן כלוחמים גאים של עם ישראל, במפורש לוחמים גאים. כל חבריי שנמצאים כאן ממלחמות ישראל, הם הגיעו הנה רבותיי, אבל יש כאלה שלא הגיעו ולא הצליחו לצאת מהבית ולא יצליחו גם לצאת מהבית. יש כאלה שמתחבאים מאחורי מיטות, יש כאלה שהיום, שזה רגע מאוד נרגש, שאני נמצא כאן, אני וחבריי, ואנחנו משמשים להם כפה, רבותיי, כפה לאנשים האלה. הם מאושפזים במחלקות פסיכיאטריות, במחלקות סגורות, אני וחבריי הולכים לבקר אותם, והלב שלי נקרע מבתוכי. אני לא מאמין שאנשים שהם לוחמים מהדרגה הראשונה של עם ישראל נמצאים יחד עם חולי נפש אחרים מורבבים בתוך מחלקות, אני בא לבקר אותם, בת זוגתי יכולה לבוא, אני יוצא, ליבי נקרע ואני בוכה כמו ילד קטן. אני אומר למה? למה, מה קרה שלוחם הגיע לידי מצב כזה, שהוא כבר, זה שהוא מאושפז זה בסדר, הוא צריך להיות מאושפז, אבל למה הוא צריך להיות מורבב עם חולי נפש אחר שיש לו את המחלה שלו? התגנבה אוזנה לשמועה היום, שדיברתי עם אחד הרופאים הבכירים שנמצאים כאן, שבארצות הברית למשל, יש מחלקות שהן קשורות לצבא האמריקאי. כמו שיש היום טיפול ביחידה לתגובות קרב, שתהיה בריאה, ומעל במה זו אני שולח לאריכות ימים, יפה זינגר, שמטפלת, אני למעשה המוצר המוגמר של יפה זינגר, מטפלת בעלומי קרב ביחידה צבאית, שנמצאת בצורה מכובדת, במקום צבאי, במתקן צבאי, אתה לא מתבייש להגיע לשם, כן? מה שאני רוצה להגיד, שהנכות שלנו היא נכות מאוד קשה, שהמלחמה שלנו, המלחמה של אחר המלחמה, מה שתיאר כאן יושב ראש הכנסת, היא המלחמה הקשה ביותר. אני רוצה לציין שאנחנו השתתפנו בקרבות עקובים מדם, שזיכרונם נחקק בראשנו
בצורה חזקה ביותר עד עצם היום הזה. אנחנו לא יכולים להשתחרר, לא יכולים להשתחרר מהמראות האלה. אני רוצה שתזכרו שאנחנו, החיילים שיצאנו, אנחנו יצאנו בשליחות מדינת ישראל. ותחשבו רבותיי, שבן אדם עוזב את משפחתו ויוצא למלחמה לשרת את עמו ומולדתו ולא חוזר אותו דבר. המשפחה מקבלת אדם אחר לגמרי. זאת אומרת, הכל קורס שהוא חוזר. המשפחה מקבלת אדם מוזר, לעתים אדם זר, לעתים אדם ש... אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להסביר את זה, את מה שקורה. אתה מגיע לידי מצב שאתה מאבד גם מקום עבודה, אתה חוזר למקום עבודה, זה כבר לא אותו דבר רבותיי. אתה חוזר, אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם משהו מתוך הלב שלי, עמוק מתוך הלב. אחרי הסרט שהוקרן בטלוויזיה של הבימאית עירית גל שיושבת כאן, אני רוצה לומר לכם שאני קיבלתי מאות טלפונים ממקומות עבודה שאני עבדתי בהם, ודיברו איתי מנהלי כוח אדם, ואמרו לי אנחנו מתנצלים, למה לא סיפרת את זה קודם? למה לא אמרת קודם? איך אני אגיד? מה אני אגיד? למי אני אספר? מה אני אספר? אני מצאתי את עצמי ממקום אחר מקום מפוטר, ממקום עבודה. היו מקומות שהלכתי בעצמי. הלכתי בעצמי כדי לא להכביד על המקום עבודה הזה. עכשיו התנצלו. אחרי הסרט הזה, אנשים באו והתנצלו ואמרו, אנחנו לא יודעים. לא תיארנו לעצמנו שזה מה שאתה עובר, אבל רבותיי, אנשים באים ואומרים לי, בטח היה לך קשה בסרט, לך ולחברים, אבל הסרט הזה הוא סרט יומיומי, יומיומי, שאני עובר אותו יום-יום, יום-יום, רגע-רגע. אני והמשפחה, המשפחות קורסות בזה אחר זה. מה יותר חשוב מלבן אדם, אתה המשפחתי? בן אדם כבר יוצא לקרב, נפצע בקרב, חוזר חזרה פצוע. לפחות תמיכה שתהיה מתוך הבית, אז האישה עוזבת, ואין תקשורת עם הילדים, ויש עצבנות בבית, ואתה מוצא את עצמך במצב אומלל ביותר. יש כאלה מבינינו שהיו עצמאים עם חובות כבדים ביותר היום. יש מצבים שאתה מוצא את עצמך מלוחם, שימו לב לנוסחה שאני אומר לכם כרגע, רבותיי, זה לא יאומן שזה קורה במדינת ישראל. לוחם הופך להיות אשם. אתה מוצא את עצמך פתאום בבתי משפט לענייני גירושים. השם, אתה לא יכול להיכנס בכלל לבית משפט, אתה לא יכול להסביר. יש לי פה חברים שיושבים פה באולם, שהם אפילו לא ניגשו למשפט, שהאישה התחילה לתבוע וכל הזה. למה? כי הם לא יכולים להיכנס לאולם. הם לא יכולים. אז פסקו נגדם. יש נגדם פסיקות, ויש נגדם זה, והם היום חיים בפחד, הם בורחים מבית לבית, שלא ימצאו אותם. זה צריך להיות תמונה של לוחם במדינת ישראל. לאן אנחנו מגיעים? זאת אומרת, זה המצב, אני בכוונה נכנס לקטע יותר פרטני, שתבינו, אני לא רוצה לשאת פה נאום מסגרתי גדול, אני רוצה שתבינו יותר מהקטע של תוך הלב שאני מדבר איתכם, לתוך הקטע שייכנס ללבכם, שאנחנו מוצאים את עצמנו במצבים מגוחכים ביותר. אתה מוצא את עצמך מפוטר ממקום העבודה, ומתחיל שדה הקרב הפרטי שלך, שדה הקרב הפרטי. המשפחה מתפוררת, האישה, הילדים, חובות, ואז אתה מגיע למצב הנורא ביותר. אגב, המצב הזה תועד בסרט. אדם פשוט לוקח אקדח ויורה לעצמו בראש, מתאבד. כי תראו רבותיי, בנוסף לשואה האישית, הזו, שתיאר עכשיו יושב ראש הכנסת כאן, של מה שאתה עובר של החוויות, נוספת עוד שואה חוץ ממה שאתה חווה במלחמה. ואז, בן אדם רגיל שמתפוררת לו המשפחה, אני לפעמים שומע מאנשים רגילים, לא הלומי קרב, לא פצועים, הם קורסים מזה, הם קורסים מזה. מה אנחנו, שלנו עוד זה נוסף על הפציעה, המשפחה מתפוררת. שתי מערכות חיים, רבותיי, אני מדבר כרגע על הקטע האישי שלי, ניסיתי להקים, ולא הצלחתי, המשפחה התפוררה זה אחר זה. זה אחר זה. מתחילות הריצות לבתי חולים. יש אנשים, אגב, שהם לא נתמזל מזלם והם פצועים פיזית כמוני, כן? ואני רוצה להגיד לך, יושב ראש, שהפציעה הפיזית היא לא כל כך קשה. אני אומר לך, בתור ניסיון שלי, הפציעה הנפשית היא מחופלת וקשה ביותר בשבילי, לשאת אותה. זאת אומרת, הפציעה הפיזית היא לא מקשה עליי יותר. אני מפריד כאן בין הפציעה הנפשית לפיזית, ואני אומר שהפציעה הנפשית מקשה מאוד על החיים, במיוחד על אנשים שלא רואים את זה. אז מתחילות הריצות לבתי חולים, ולפעמים הרופאים גם לא יודעים מה יש לך, ואמבולנסים מגיעים הביתה, ולכאורה הסימנים בסדר, אתה מתכנס בתוך עצמך, אתה הופך להיות מסוגר, הלילה הופך יום, והיום הופך לילה, ואתה מגיע לידי מצבים שאתה כבר לא ישן, אין לך שינה ואין לך כלום, הנשמה נקרעת, המשפחה הסובבת לא מבינה, האישה נוטשת, אתה מאבד את התא המשפחתי, את הילדים, את הכל, הוצאות לפועל, ו-
ואתה מתמודד, ומכאן רבותיי, כפי שאמרתי, הדרך להתאבדות היא קצרה ביותר. נוצר מצב מזעזע שבו למעשה הלוחם שיצא להגן על מולדתו, כפי שאמרתי, נאשם ומושם על לא עוול בכפו. לאחרונה אני רוצה להגיד לכם שזה הדבר שמודד אותי נכנס לתודעה של הציבור בישראל בזכות הסרט כוחותינו לא שבו, כל הנושא הזה של הלומי הקרב. אבל אתם יודעים מה? אני רוצה להגיד לכם רבותיי, מצמרר אותי לחשוב אם לא הייתה האישה הזאת עירית גל שבא והחליטה לעשות את הסרט הזה, שגם ככה היה למות קשה לעשות את הסרט כי לא שיתפו את הפעולה וגם הרבה לא רצו להיחשף כולל אני. אם זה לא היה קורה, לאן היינו מגיעים? לאן אנחנו היינו מגיעים רבותיי? לאן אנחנו היינו מגיעים? היינו מגיעים היום שיהיו בתי קברות רק להלומי קרב מלאים, זאת אומרת שאנשים יתאבדו בזה אחר זה. לאן היינו מגיעים אם לא הייתה החשיפה הזאת? אם לא הייתה העוזרת של זהבה גלאון באה וצופה בסרט הזה. אני לפעמים חושב ואני מצטמרר בתוכי, לא הייתי מגיע היום למעמד הזה, לעמוד כאן לפניכם ולנאום לפניכם ולהגיד לכם מה המצוקה של חבריי, מה המצבים הקשים שאנחנו נמצאים בהם ביום יום. הסטטיסטיקה קשה רבותיי וחבל, אני אומר מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא, אבל הסטטיסטיקה בנושא שלנו היא קשה. יש הרבה משפחות שכבר הרוסות, יש נשים שכבר לא יחזרו לבעלים שלהם, יש אנשים שכבר התאבדו וקבורים, ואני רוצה לומר לכם שהיום אני כאן כדי להציג תמור עצור ולהגיד שהדברים האלה לא יימשכו יותר. זאת אומרת בעזרתכם, בבקשה שאנחנו מבקשים ממכם, אנחנו רוצים כאן שתציגו פה תמור עצור שיותר אנשים לא יקלו למצב הזה, לחזק את התא המשפחתי שלנו. אתם למעשה נבחרי העם, כן, אז אתם שלחתם אותנו בשליחות המדינה, אנחנו לא בחרנו בגורל הזה, זה דבר שבא לנו כרעם ביום בהיר. אז אנחנו למעשה רוצים שחזקו אותנו, חזקו את התא המשפחתי שלנו, יעזרו לנו בדברים המינימליים. אנשים שפוגשים אותי ברחוב אומרים לי, מה, לא ידענו, לא ידענו, עד שראינו את הסרט לא ידענו. מה, אני יוצא בריש גלי ברחובות עם שלט שהמצב שלי כזה? לא, זה המצב שהיה מצב שאנשים התביישו פה במדינה, רבותיי. למה? כי יש איזה מצ'ואיזם של חייל בשדה הקרב, שמה פתאום הוא לוקח בהלם קרב, יש סוג של מצ'ואיזם כזה. אחרי מלחמת לבנון, שאני הבוגר האישי של המלחמה הזו, אני רוצה לומר לכם שאחרי מלחמת לבנון גילו שהרבה אנשים לוקים בהלם קרב בגלל המצבים הסוריאליסטיים שהיינו בהם וכל התהליכים האלה. למעשה אני פונה אליכם היום חברי הכנסת הנכבדים, לא להתנקר, לא להתכחש, לא להתעלם מאיתנו, אלא לנהוג ממש כפי שלימדו אותנו בשדה הקרב. אותנו לימדו בשדה הקרב לא להשאיר פצועים בשטח, לא להשאיר פצועים בשטח. אין סיבה שאנחנו נשאיר את הפצועים שלנו בשטח. אין סיבה שאנחנו לבדנו לקבור את המתים שלנו. למה? על מה? מה אנחנו עשינו? מה אנחנו חטאנו? מה קרה? אנחנו... איך ייתכן דבר כזה? שיווצר מצב כזה כאן. אנחנו רוצים את העזרה שלכם. וברגע שאתם תעזרו לנו, אנחנו רוצים לומר ולהגיד לכם שאנחנו כרגע יודעים שהמדינה לא שוכחת אותנו. שאתם מאחורינו, והיא לא תסדח אותנו, ואנחנו לא רוצים להידחק לשולי הדרך. אנחנו רוצים שתעזרו לנו לצאת משדה הקרב אל שדה החיים, ואנחנו רוצים, ואני חושב שזה גם מגיע לנו, אנחנו רוצים לחיות. זה הדבר שאנחנו הכי רוצים. אני מאוד מודה לכם, ותודה רבה. בבקשה, יוסי פלד. אני רוצה להודות לפה. עד שאלוף במיל יוסי פלד מגיע, אני רוצה להודות מאוד לדברים המרגשים של ישראל. אני יודעת איזה מאמץ נדרש ממנו להגיע לכאן ולדבר. אני יודעת מה זה בשבילו, אני יודעת מה זה בשביל שאר החברים שיושבים כאן, מה זה אומר להיחשף. וכמו שאמרתי קודם, זה חלק מתהליך שהתחיל לאחרונה, תהליך של חשיפה, גם בעקבות הסרט החשוב מאוד של הבימאית עירית גל, גם בעקבות החשיפה בעיתון של הצייר יורם קופרמינץ, של פירחה גולדשטיין, אשתו, רויטל, של בנות, של בנים, של... אני לא אציין את כולם, אני רק יודעת איזה כוח ואיזה מאמץ נפשי נדרש מכם.
אני רוצה להודות לכם שהגעתם לכאן ואתם משתפים אותנו במה שעובר עליכם. חיים חזן, בבקשה. יושב ראש כנסת, חברי כנסת ואורחים נכבדים, חברי הלומי הקרב, שלום לכולם. לכבוד לי לעמוד על במה זו, לשאת דבריי בפני נכבדי העם ולהיות לפה לכל הלומי הקרב באשר הם. אני מצטער, הקול שלי לא כל כך בסדר, עברתי ניתוח על מיתרי הקול ואני ממש מתאמץ ואני מצטער. המעמד מרגש וחונק את גרוני. תחילה אחשוף את סיפורי האישי. שמי חיים חזן. בשנת 73 במלחמת יום כיפור נמניתי עם כוחות המילואים בגזרה הדרומית. במשך ימים הופגזנו ללא הרף. כשהגענו לאזור פעיד הומטרה אש כבדה מאוד על כוחותינו. החלה ריצה לכל עבר ותוך כדי חיפוש מחסה נגלה לעיניי בור שנראה לי כמקום בו אוכל להציל את חיי. קפצתי לתוכו והרגשתי יחסית מוגן. בעקבותיי הגיע למקום חייל צעיר בצבא סדיר. הרגשתי מעצם היותי מבוגר ממנו מין רגש אחריות כלפיו. ניסיתי להרגיעו ולהדריך אותו כיצד להתקרבל לידי כדי להתגונן. לפתע נרגעה ההפגזה, שקט הסתרר במקום. התרוממנו על רגלינו ובאותו רגע צעקו לעברנו, אל תזוזו, אתם בשדה מוקשים. אני זוכר שקפאתי על מקומי. באותו רגע הבנתי למעשה שחסינו בבור של מוקש שהתפוצץ קודם לכן. לרוע מזל החייל הצעיר לא הגיב כמוני, מרוב בעלה הוא זינק מהבור החוצה. ניסיתי לנוע בו, אחזתי בשרוול חולצתו, אך הוא חמק ממנו, והחל לרוץ. צעקתי לעברו, עצור, עצור, כי ידעתי בדיוק מה עומד לקרות. אך לשווא, לאחר פסיעות אחדות הוא עלה על מוקש. כולו התפרק באוויר לאור השמש בויקת ואיבריו התפזרו לפניי. החל מאותו רגע אינני זוכר פרטים רבים. אינני יודע כיצד חולצתי משדה הקרב. בהמשך עוברתי לבית חולים שדה. מתוך שסופר לי אני זוכר שראיתי את הנעשה סביבי ולא הבנתי דבר. הייתה לי תחושה מוזרה של אי ודאות, של חיים או מוות. לא זיהיתי אנשים, איבדתי את כושר הדיבור. בהדרגה חושיי שבו אליי והאמנתי שאני חוזר לשגרה. אך הזיכרונות הקשים הפכו לסיוטים שרדפו אותי יומה ולילה. זה היה הסוד הפרטי שלי, לא שיתפתי בו אף אחד. חשתי אשם ונכלם. איך לא הצלחתי למנוע ברכת תום מהבור? לא יכולתי למנוע זאת, הרי שהיום היה חי. חיי הפכו למסכת של קשיים בכל תחומי החיים. חוסר סבלנות, אי שקט מתמיד, הביאו להרס של חיי משפחה. חוסר עקביות ואי יכולת התמדה במקום עבודה גרם להתמוטטות כללית, כלכלית. התרחקות מחברים הכי קרובים, ובהמשך אובדן שמחת חיים. אני סובל מהתפרצויות זעם וכאבי ראש קשים. אציין שבמשך כל אותה תקופה נקראתי לשירות מילואים גם לאחר שההתמוטטות אפילו בזמן שירות מילואים. כך התחקתי זאת עד למלחמת המפרץ, ואז פרץ הכל החוצה. בזמן היותי בשירות מילואים עסקתי בחלוקת ומדידת מסכות אבח לאזרחים, מתוך כדי כך התמוטטתי שוב ופסקתי לתפקד. עם תום מלחמת המפרץ, כ-19 שנה לאחר הפגיעה,
הגשתי תביעה להכרה בנכותי. באותו זמן לא ידעתי בפני מה אני עומד. למזלי אני חי עם אישה מבינה, תומכת לאורך כל הדרך, דואגת לשלמות הנפש, לשלוות נפש במסגרת של בית חם. אך עקב לחץ או מתח פנימי המתבטאים במצבי רוח המשתנים לפתע, נרסת אווירה נעימה, נרסות תוכניות. עם זה מתמודדות נשותינו ביום יום. כמה כוח נחוץ לנשים שלנו, על מה אשמו ולמה. עם הגשת תביעת הנכות, הלום הקרב מתחיל מסכת של ועדות רפואיות חוזרות ונשנות, מסע מפרך של בירוקרטיה מסורבלת ועמידה במצבים מבישים ומתישים. הלום קרב שכוחותיו הנפשיים דלים כל כך, נאלץ להתמודד עם קשיים גדולים מכוחותיו. חוות דעת של הרופאים המטפלים וכן של מרכזי הערכה המשקפים את מצב הנכה מתוך היכרות עמו, מאבדות כל ערך, נופלות ונחשבות כעין וכאפס בפני הקובעים בוועדה הרפואית שמורכבת מפסיכיאטרים, אשר פוסקים החלטתם על פי מפגש קצר בין דקות אחדות, וכך נגזר גורלם של אחוזי הנכות אשר יינתנו לאותו נכה, את קצבת הנכות שאמורה לפרנס אותו בזכות ולא בחסד. בעיה נוספת וכואבת, נכה המגיע לגיל 50 שנה שהם טרם נפסקו לו 50% נכות, לא יקבל תגמול נצרך מפאת גילו. למה בדיוק התכוונו המחוקקים? הרי שבגיל 50 אדם חי וצורך כמו בגיל 45 לדוגמה. מה הסיבה? מה ההסבר לקביעה זו? נקודה אחרת שמטרידה אותנו, ככל שאנו מתבגרים, אנו מודעים שמעצם מצבנו אנו מתקיימים מהתגמול בלבד. אין לנו חסכונות, קרנות, פנסיה וכדומה. אנחנו חיים מהיד לפה, ובמבט לעתיד הדבר מדאיג. מעל במה זו אני בא לייצג את הלומי הקרב אשר נכותם אינה נראית לעין. אנחנו שיצאנו לשדה הקרב, אמנם שבנו, אבל שבנו אנשים אחרים, באותה מעטפת, אך משהו מבפנים משתנה לתמיד. אנחנו עושים עמנו נכות מורכבת, תחת כותרת של חולי נפש. מבלי להיות כאלה. תודה. לו רק יכולנו לבחור את הפגיעה, בוחרים היינו לאבד יד או רגל. כי לראש אין פורטזה. יסכימו איתי כולם, כי זו פגיעה ייחודית וקשה, ובמקרים של ייחודיות מטפלים בהתאם. ולכן אני פונה מעל במה זו אל שר הביטחון ומבקש, אנא אדוני, חייך לשעבר רוצים להיפגש איתך או מי מטעמך, כדי שנוכל לפתור בעיות שנוגעות למצבם של הלומי הקרב, מעמדם והטיפול בהם שלוקה בחסר. כי אל לכם לשכוח אותם, הלומי הקרב שמכונים היום חולי נפש, חיילים צעירים ויפים שלחמו על מדינה חופשית ובית חם, אך לרוע המזל נפגעו שלא באשמתם בפגיעה קשה וכואבת זו. ברצוני להזכיר לכולנו את ארגון נכי צה"ל, שכולנו חברים בו, מודים ומעריכים את פועלו ומקווים לשיתוף פעולה יותר פורה בעתיד. ולסיום אני רוצה להודות מקרב לב לחברת כנסת זהבה גלאון על שלקחה על עצמה נושא כואב ונשכח זה. בזכותה הנושא עולה על סדר היום ומקבל מודעות ציבורית. אני מברך אותה ומודה לה על כך בשם כל חברי הלומי הקרב. תודה רבה על הדברים המרגשים של חיים חזן. אני רוצה להזמין את רויטל איליה, בת של הלום קרב, לתת איזושהי זווית קצת אחרת, מה עובר על מה שנקרא דור שני, עם מה בנים של ובנות של צריכים להתמודד, איך עובר עליהם היום יום. זה המיקרופון, האמת היא שאני עומדת כמעט מדי יום
אבל אני לא חושבת שאף פעם חשתי את התחושה הכל כך נרגשת הזו. מעבר לשידור הראשון שלי, הפעימות שבלב פשוט מפסיקות במהירות לפעום. אז צהריים טובים לכולם. מן הראוי שתחילה אביע תודה לזהבה גלאון, לשר הבריאות, ליושב ראש הכנסת, לכל חברי הכנסת שפוקדים כאן את האולם, לכם כמובן הלומי הקרב, נשים, ילדים, לכל האורחים, או המוזמנים ליתר דיוק. כתבתי שלושה דפי פוליו, אבל פתאום לא כל כך בא לי לקרוא מהם. אני אנסה, אני אשתדל, אוקיי? כי אני קצת נרגשת, שוב. אל המציאות הזאת, כבת להלום קרב, הגחתי לא מתוך בחירה. תחילה, היות ולא הבנתי את המצב, אז טבעי שהיה לי קשה לקבל אותו. ההתמודדות עם המצב הזה לעתים גרמה לאיבוד השתנות, שממנו נוצרו דברים, מצבים לא נעימים. כילדה קטנה שאל כוחה לא יכול היה לשנות כלום, פשוט החלטתי שעליי ליטול איזשהו חלק בבית לאחר שאני בעצם עומדת במצבים ובסיטואציות ממש לא נעימות, בין שברי חפצים, בהתפרצויות זעם, נוכחת בהתקפי חרדה של אבא, ועדיין לא מבינה את המניעים שגרמו לכל ההתנהגות המוזרה והקשה הזו. מיהרתי להתבגר, הזכרתי את הילדות שלי, וביחד עם אמירת שלום לילדות, פשוט תפסתי תפקיד כמגן, מגן על אימא, על האחים, ואני זו שלמעשה לחמתי והוגדרתי כאויבת אל מול אבא. ולא ידעתי שאבא היה לוחם אמיץ ביום כיפורים, הוא שירת בגדוד 890 בצנחנים, נתלה במטוס, עברו עליו המון איסורים וקשיים מאוד מאוד נוראים, שבאמת לא ידעתי אפילו קמצוץ למחוויותיו. למעשה, בשלב מאוחר יותר, היה איזשהו סיקור תקשורתי לגבי הלומי הקרב, אמא הבחינה בכתבה, והשוותה בין הסימפטומים של הכתוב לאבא. מיד היא פנתה אל משרד הביטחון, אגף השיקום, גוללה בפניהם את העניין, והם טענו שרק אבא בכבודו ובעצמו אמור לסור אל אגף השיקום ופשוט להגיש תביעה. אין כל אפשרות לבוא ולתת לה את הקרדיט הזה. וזה חזר על עצמו מספר פעמים, הרבה שנים, עד למעמד שבו אבא נשפט במע"מ, משהו כזה, כן, זה היה משפט מע"מ, ושם הוא גולל בפני השופט את הדברים, את האיסורים, את התלאות שעובר מדי יום, והשופט באופן מיידי זימן את עובדת השיקום, הטיח בפניה על כך שהם לא התייחסו אל הפניות של המשפחה, וביקש ממנה באופן מיידי לפעול לטובת אבא ולטפל בו בצורה מסורה ומלאה. כאן כבר בעצם אני אישית, כשהייתי לוחמת אל מול אבא, אני כבר נוטה לתפקיד אחר, מסירה את מדי הלוחמת, מאמירה אותם בלבוש פשוט כילדה, כתומכת, וזה התחיל במכתב וזה מתמשך עד היום בחברות הכי נפלאה וטובה שיכולה להיות, וכאן זה ה-happy end. היום באמת אני ואבא חברים מאוד מאוד טובים. עכשיו, אני יודעת שאם אני מסתכלת באמת בעיניים שלכם, אני רואה הזדהות עמוקה ומלאה. כולנו למעשה נמצאים באותה קלחת. והעניין הוא שאני נוכחתי לדעת זו רק לאחרונה, כשפגשתי בהלומי קרב, בנשים שלהם, בילדים שלהם, מתוך כאב, הסיפורים שלנו והחוויות שלנו היו כל כך זהות, והם הובעו באמת בצורה שלא משתמעת לשני פנים, שאנחנו במצוקה, ולמעשה אנחנו זקוקים לעזרה. אין לה איפה לברוח. אני מנסה להסתיר את זה. אני אולי אישית יכולתי היום לקום ולעמוד על הרגליים, כי נטלתי תפקיד מאוד חשוב בבית, ואז זה מה שטיפח את האישיות שלי ועיצב אותה. אבל אני לפעמים מבחינה, ופגשתי בהרבה ילדים של הלומי קרב, שאפילו הם היו זקוקים לטיפול
בבית חולים פסיכיאטרי, אבל הם לא ניגשו לבית חולים פסיכיאטרי מסיבה פשוטה, כי הם לא רוצים שידביקו עליהם את הטאג של חולי נפש. והיום הבעיה שבאמת אין מחלקה שהיא באמת מיועדת אך ורק להלומי קרב, או לילדים של הלומי קרב, למשפחות שנניח אבא היה מאושפז בבית חולים לבריאות הנפש. ולא היה ממש ממש קשה להיות מטופל שם, כי הוא בעצם היה, הוא התבולל באוכלוסייה שלקטה במחלות נפש קשות. כשהוא חזר משם, מרוב הטיפולים הלא מתאימים שנתנו לו, אז הוא לא שב איתן כפי שציפינו שהוא ישוב. הוא בעצם, אפילו במצב שלו קצת התדרדר, וכמותו המון אנשים, אני מכירה אישית ואני יודעת שיושבים כאן כמו אבא, אנשים שהיו זקוקים לטיפול בבית חולים פסיכיאטרי, ולא קיבלו את זה בצורה נאותה עוד כמה אנשים. ולמעשה אני חושבת שזה שלב ראשון שצריך לעשות, לפתוח מחלקה שמיועדת אך ורק להלומי קרב. זה שלב ראשון. שלב שלי לתת תמיכה לכל בני המשפחה של הלומי הקרב מכל הבחינות, בייחוד מבחינה נפשית. לעזור להם, לעצב את האישיות שלהם, לנסות למלא את החלל הריק שנותר בהם ושיש בהם, כי אין להם אבא כמעט שמתפקד כמו שצריך. היום אני גם שמעתי על סיפור של ילדות שרואות אותי עם אבא מחובקת בטלוויזיה. היום בבוקר היה לנו איזשהו רעיון בטלוויזיה בתלעד, רואות אותי ואת אבא מחובקים בטלוויזיה, ואמרו לאבא שלהם, אתה לא כזה. אבל הם לא מבינים למעשה איזה איסורים עוברים עליו. אני במקרה הזה מבינה, אז אני זו שמחבקת אותו. הוא לא תמיד בא ומנשק אותי ומחבק אותי, אני זאת שיוזמת. לא כל ילד יכול לבוא ולהסתכל מההיבטים שלי כלפי האבא שלו. אני לא יודעת איך לסיים, אני אפילו לא מסתכלת פתאום לדף, אני לא זוכרת מה רשמתי, מה לא רשמתי. אני לא צריכה. אבל... אני באמת דורשת שתעזרו לכל אלומי הקרב, כי הם זקוקים לזה. ושהפעם הזו שאני עומדת בדוכן הזה, זה הפעם הזאת, שאני עומדת בדוכן הזה, באמת לא תהיה לחינם, ושיתניב הרבה הרבה מאוד פירות. תודה. תודה לרויטל. אני רוצה לעדכן את האנשים שיושבים כאן שאני הגשתי הצעת חוק להכיר בבני משפחות, בבנים של, בנשים של, בילדים של, כמי שזקוקים לסיוע ולטיפול נפשי, שמערכת הביטחון תוכל לתת לכל אלה שזקוקים ולא נחשפו ולא הגיעו לכוחות הנפש והתעצומות שנדרשו לרויטל להגיע, ואני מקווה שההצעה הזאת תעבור בכנסת. אני רוצה מאוד להודות לשר הבריאות שהגיע ולבקש ממנו לדבר. תודה רבה. גברתי חברת הכנסת גלאון, רבותיי חברי הכנסת, גבירותיי ורבותיי, בדרך כלל כשאני מגיע לנאום בנושא מסוים, אם בנושא כללי או בנושא של בריאות, אז הדברים קולחים, כי אני חי את זה ביומיום, אני מתמצא בפרטים. תשאלו אותי תרופת סרטן, הרצפטין, פוסלן, אוסטופורוזיס, למרות שנושאים שלא התמחיתי בהם, אבל בעצם ההתעסקות, גם בתור חבר כנסת וגם בתור שר הבריאות, אז אנחנו למדים את הנושא ביומיום, בניסיון. אתם יודעים מה? אני חושב שהיום בחברה הישראלית, בנושא של ההרצפטין, שהעלינו את זה כל כך לכותרות, בהרבה מחלות שהיו פעם עלומות שם, אפילו לבטא אותם, אוסטופורוזיס, מי יודע להגיד את זה? לקח לי הרבה זמן עד שהכלתי את זה. אבל פשוט, זה עניין של הסברה. עניין של הסברה נכונה, עניין של הכנסת דברים למודעות. ואני חושב שהיום זה ציון דרך מבחינת נושא של הלומי הקרב. עד היום אומר לכם את האמת, אמנם נתקלתי בתופעות ביותי בצבא, מה לעשות, אנחנו מדינה שחיה עם שכנים. מר ברנבור, כדי להבין על מה מדובר, אתה קצת החרפת. סליחה. סליחה. אנחנו נמצאים... שר הבריאות היה בעצמו בצבא, והוא מכיר את התופעה ויודע על מה הוא מדבר. בסדר גמור. אנחנו נמצאים בחברה, במדינה, לצערנו הרב, שיש לנו מציאות, לא כמו במדינות רבות, שיש שם את השקט ואת השלווה, ואנחנו נמצאים במצב, פעמים רבות, מצב מלחמתי, שאנחנו אמנם שואפים לשלום, ואנחנו עושים את המקסימום מבחינת מדינת ישראל כדי להגיע
לשלום המיוחל כדי שלא נגיע לתוצאות אחר כך הרות אסון מבחינת משפחות, מבחינת חייהם של בני אדם. והכאב הוא רב, הכאב הוא גדול, אין לנו ספק בכך. אני גם הייתי בצבא ושירתי במלחמה, במלחמת שלום הגליל, הייתי בלבנון, בעלי, והייתי את חבריי, נגיד לכם שאני לא נחרדתי ולא נכנסתי לפחדים ולא נכנסתי לחרדות בתוך המלחמה, אז כמה שנשחק אותה גברים ונגיד שאנחנו בסדר, אנחנו חסינים, אנחנו יודעים שכל אחד מאיתנו חשוף לאותה בעיה. כולנו יכולים להגיע חלילה וחס לאותו מצב. אמרתי, אתם קיבלתם היום מתנה ראשונה מעצם זה שחברת הכנסת גלאון, שהיא ממרץ, אבל היא בעלת מרץ רב, שנכנסה לנושא באמת במלוא המרץ, חקית שיש לציין את פעולותיה, וגם הגענו למצב שאני רואה פה נוכחות די סבירה של חברי כנסת, הטלוויזיה נרתמה לצורך העניין, כדי לבוא ולהחדיר קודם כל את הנושא למודעות, שהנושא הוא בכלל לא בעיה של תחום שאני עוסק בו, מחלת נפש וכדומה. בוודאי שצריך לסייג ולהפריד את הדברים. אנחנו צריכים לדעת שבחברה הישראלית לתת את ההכרה, לתת את התודה לאנשים שתרמו ומסרו מנפשם, מהונם וממרצם, אנחנו לא יכולים לשכוח, לא יכולים להתעלם לרגע אחד. וזה בדיוק מה שכנסת ישראל צריכה לעשות. להעלות את הנושא לסדר היום. אין בהצעות לסדר, אין בחקיקה ואין בפעולות אופרטיביות כדי לבוא לקדם את נושאם, גם של האנשים, כי בכל אופן זוהי לא בעיה פרטית. יש אנשים שיש להם בעיה פרטית, בעיה של קטיעה, בעיה פציעה. פה הבעיה בדרך כלל היא גם כן כוללת את כל הסובבים, את כל המרכיבים, את המשפחה ואת כל הסובבים סביב אותם אנשים. ולכן הבעיה הרבה הרבה יותר מורכבת. כי לכאורה הבן אדם לא פצוע, לא חסר לו יד, לא חסר לו רגל, אבל פנימה, המועקה, הכאב הוא הרבה יותר גדול. ואנחנו בתור חברה צריכים לבוא כמה שיותר לקראתם. אני לא יודע לבוא ולנקוט עכשיו באיזה צעדים, מה לעשות, כי אנחנו רק בתחילת הדרך. אבל עצם הימצאותנו, עצם ההירתמות שלנו עכשיו, כל הנוכחים כאן, כל החברי כנסת, היא בוודאי ציון דרך, היא בוודאי תהיה מנוף לקידום הנושאים. אני מבחינת משרד הבריאות, או מבחינה מפלגתית, כל דבר שאנחנו נצטרך לקדם בנושא של חקיקה, אנחנו בשמחה רבה נצטרף לכל קידום של כל חוק, או כל דבר, הן במשרד הבריאות, מבחינת הכלים שעומדים אצלי בתור שר הבריאות, אני אשמח לבוא ולסייע כפי יכולתי, ואני יכול רק לברך אתכם לסיום, הן בברכת שר הבריאות או בתור הרב, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכל עמו ישראל רפואה שלמה, ונזכה בעזרת השם שהשלום יגיע כמה שיותר מהר, וכמה שפחות בעיות, הן בריאות, הן כלכלה, יפקדו את עמנו, ונזכה באמת רק לבשורות טובות. אמן ואמן. תודה לכם. אני רוצה להודות לשר הבריאות. אני בטוחה שהוא יקדם את יוזמות החקיקה שלנו בממשלה. בהזדמנות זאת אני רוצה גם להודות לשר הבריאות לשעבר, מר ויקטור שיינטר, שיושב פה. תודה רבה. לפני שאני אבקש מאלוף יוסי פלד לדבר, אני רוצה לבקש ממלכה נתנזון, אשתו של הלום קרב, לקרוא שיר קצר. תחילה הרשו לי להודות לחברת הכנסת זהבה גלאון. תחילה הרשו לי להודות לחברת הכנסת זהבה גלאון ולעוזרת הנפלאה שלה מאיה, שעשו לילות כימים על מנת לאפשר קיום יום נפלא זה ונפלא יום חשוב זה בכנסת. ליושב ראש הכנסת מר אברהם בורג, חברי כנסת ואתם חברים ומשפחות. השיר הראשון שהקרא דן במאבקו הסיזיפי של אמנון לצאת מן הגהנום, לצאת מהמאפליה הנוראה שבתוכו, ממראות הזוועה, מהחברים שהוא נאלץ לאסוף חלקים חלקים המלווים אותו בלילות, בימים. מאבק חסר תקווה, כמו גם המאבק מול מערכת הביטחון, מערכת ששלחה אותו אל הגהנום ואחר כך הותירה אותו בשטח, כשהיא רואה בו שקרן בפוטנציה, רואה בו רמאי, וזה דבר שמלווה אותו כבר 30 שנה.
אמנון נתנזון הוא בעלי. לאמנון בעלי, הלום קרב. בקליידוסקופ שלך אין מקום לתמונות צללויד, ואין גלי הים מנתבים את המחשבות הסדוקות למעלות זיכרון. אתה מטפס ונופל, מטפס ונופל, וסיזיפוס אוחז בך. רק הלהבות משיבות אותך אל מה שאתה מתאמץ נואשות לזכור וכל כך רוצה לשכוח. על גבול ההכרה, בין שני כתבים מתנגשים, אתה מתנודד כציפור שבורת כנפיים. מצב פוסט-טראומטי, אומר הרופא המחוזי. השגת רווח משני, אומר הרופא הצבאי. ואתה על גחונך, קורע את הדממה, מבקש לצאת מן הקליידוסקופ המשוגע. תודה. תודה רבה למלכה נתנזון, אלוף פיקוד צפון לשעבר, אלוף במילוסי פלן, תודה רבה. בבקשה. מכובדים, ואני אומר מכובדים, כי נדמה לי שכל מי שיושב פה הוא... אני אומר מכובדים, כי נדמה לי שכל מי שיושב פה, בלא שתהיה לי היכרות אישית איתכם, כל אחד בעצם עושה את המילה הזאת ביחד מכובדים. כך אני מרגיש, ולכן לא אגיד שר, ראש כנסת. אנחנו כולנו פה המכובדים, כי הנושא הוא הנושא המאוד מאוד מכובד. אז אני, א', אני מתנצל שהגעתי קצת באיחור, אבל מה שהספקתי לשמוע, החל ממך, דרך האחרים, שמעתי את הדברים... לא יודע אם אפשר להגיד הנהדרים, כי עוסקים בנושא כל כך קשה של אותה צעירה שדיברה על אביה. ואני הייתי שם. אני הייתי שם איתכם. הייתי שם איתכם בלי להכיר אתכם אישית. והרגשתי את מה שאתם מרגישים, אולי פחות, אולי יותר. אולי אני דבר מזל שמכל מה שעברתי אולי אלוהים עזר לי ודרך אותי שיצאתי פחות פגוע מכם. והאם אנחנו, כל אחד מאיתנו, לא סוחב איתו את חלומות הזוועה בלילות? אני סוחב איתי את חלומות הזוועה בלילות. אני מתעורר מריחות מוזרים ואני שומע קולות שהם אינם קולות. באמת אולי ריבונו של עולם נתן לי את המזל שאינני זקוק לעזרה. ואם אני ועוד רבים אחרים שהיינו איתכם ביחד אינם זקוקים לעזרה, אולי זה עוד משמיים שאנחנו צריכים לתת עזרה. יש כנראה חלק מאיתנו שזקוקים לעזרה, וחלק מאיתנו שיש להם חובה מוסרית לתת את העזרה. כשפנתה אליי זהבה, בלי משחקים. היא פנתה אליי, אני אומר לכם שדבר ראשון, אני נרתעתי. כי חלק מהאנשים אני מכיר, עם חלק מהאנשים אני נפגש. בזכות העבר המשותף. וחשבתי לעצמי שאם אין מפגש כזה גדול עם כל כך הרבה אנשים בצורה הכי אגואיסטית בעולם, חברים, באמת, בצורה הכי אגואיסטית בעולם, אותי זה מפחיד. אמרתי, רגע, מה... והתגברתי, ואני שמח שהתגברתי ושניבלתי. הבעיה שאותי מטרידה שמי שדיבר לפניי או מי שדיבר אחריי ואלה שכבר נפגשתם איתם או תיפגשו איתם, בעצם כולנו, אנחנו... מוכרים לכם מילים. ואתם רוצים תוצאות, ואתם רוצים מעשים, ואתם רוצים דברים אפשר לחוש אותם, לא רק לשמוע אותם. וזה המבחן שלנו כחברה, כמדינה, כשלטון, ככנסת,
כממשלה, האם יש מעשים מעבר למילים, כן או לא? ואני לא חבר כנסת, כי ידוע לכם, אני אין חבר בשום גוף שלטוני, אז ואני לא איש ציבור, אני אולי דמות ציבורית, זה בזה שמכירים אותי. אבל אני אומר לכם, שכאשר הסכמתי להגיע הנה, היו לי שני דברים, חשש ותקווה. החשש הוא שזה ייגמר בדיבורים, ובמילים חמות, בתצוב בהרגשה טובה, ועוד חודש חודשיים, תסתכלו אחורה ותגידו, עוד פעם אמרו לנו. וזה אבא שהביא אותי לכאן, אז אני אומר, את המעט שאני אוכל לעשות, וזה באמת מעט. את המעט שאני אוכל לעשות, אני אעשה כל מה שביכולתי, כדי שהמילים יפסיקו להיות מילים, הם יפו גם למעשים. כי אני, באמת, אולי אני עושה דבר לא כל כך תקין. אבל אני באתי משם, חברים. אני באתי משם מילדותי. אני כתינוק בן חצי שנה, התחבאתי שנים בתוך מרתף כדי להתקיים. ויש לי חלומות מזה, ופחדים. והייתי בשדות הקרב איתכם ביחד. אם זה בסיני, אם זה ברמת הגולן, אם זה בלבנון. שם המדינה שמה אותי, שם הייתי, ואני יודע מה אתם עברתם, כי עברתי את זה איתכם. והגיע הזמן שבאמת התחום הזה יוכר כתחום כמו כל פציעה אחרת. ואולי אפילו יותר חמורה, כי היא משפיעה באמת על סביבה מאוד גדולה. אני חוזר למה שאמרה הנערה, האישה הצעירה. רויטל. רויטל. לא זכרתי את השם, מה לעשות? הקשבתי למילים. למה לא מגרד יוסף? אני אלום לגמרי. אני אלום לגמרי, ואני אלום מאוד מאוד במפגש הזה. ויושב פה השר בן עזרי. אדם הזה, חברים, השר והאיש האדם הזה, הוא שירת בצבא. ונדמה לי שזו הזדמנות חגיגית שאדם כמוהו נמצא במקום שהוא נמצא, מתוך מעט שאני מכיר אותו. נדמה לי שיש לנו הזדמנות דווקא בזכות זה ש... שר בניזו, היום שר במקום שהוא נמצא, ואני מאמין לו, לא לכולם, אני מאמין לו, שאפשר לרתום אותו שהמילים יהפכו למעשים. יושב פה השר בניזו שהוא שייך למפלגה דתית, כי זו לכולנו. אני אומר לכם לסיום דבריי, שני דברים. אחד, אני אעשה מה שאני יכול. דבר שני, אני אגיד לכם מה אני מרגיש במסכת קידושים, והרב מתקן אותי אם אני טועה. במסכת קידושים נדמה לי שכתוב, אל תכעס אם אני טועה. כתוב שם, לעולם יראה אדם את עצמו כאילו חצי העולם חייב וחצי זכאי. הוא חצי חייב, חצי זכאי, וגם העולם חצי זכאי. עשה עבירה, יכרה את עולם לכף חובה. עשה מצווה, יכריע את העולם לכף זכות. נדמה לי, כבוד השר, זהבה, חברים אחרים, שעצם המפגש הזה הוא תחילתה של עשיית מצווה. הלוואי שזה יתגשם. תודה רבה. אני רוצה להתנצל שהשר בן עזרי צריך לעזוב. אני רוצה להודות מאוד לאלוף במילואים יוסי פלד. אני חושבת שזה שעומד כאן אלוף מיל במילואים ונותן לגיטימציה לזה שיכולים להיות סדקים בקונסנזוס הזה של החוויה ההירואית של שיח לוחמים, בעיניי יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. לפני שאני אבקש לדבר מפרופסור עמיחי לוי, אני רוצה לבקש מהצייר מוטי גולן, שכמו שאמרתי קודם, התערוכה המרגשת שלו מוצגת כאן בחוץ, לדבר מספר דקות. תודה רבה. תרים את המיקרופון. מאז המלחמה. תודה רבה ממש. למעשה, אני הייתי צייר. מילואימניק בן 28, וקרה מה שקרה בלבנון, ששני הפנטומים מכוחותינו הפציצו את הכוח שלנו. וידעתי באותו רגע, תכף אחרי ההפצצה ואחרי מכלול דברים שקרו שם, שאני חוזר הביתה ומתחיל בעצם את האומנות האמיתית שלי.
שמדברת על משהו מאוד אותנטי ישראלי שאני נולדתי לתוכו. אני נולדתי במבצע קדש וחוויתי את הצנע ומוצר ישראלי נטו, אחר כך את כל המלחמות וכל הסיפור, אחר כך צייר, וביום במלחמת לבנון זה קרה לי. מה שאני רוצה להגיד זה שכולנו גדלנו על מיתוסים, כולנו גדלנו באמת על החל מטרומפלדור, שטוב למות בעד ארצנו, ועם זה הסתערנו קדימה דרך מאיר הרציון, קומנדו 101 וכל אלה, ובאנו רמבוים לצבא, אני חרמשניק, וכולם פה לוחמים, רובם. ובתוך לבנון הסתבר שעל דבר אחד לא חשבתי, כי לא חינכו אותי לחשוב עליו, זה על הבן אדם שלי. שבתוך הגוף שלי שהוא עטוף בחגור, רימונים וכל מה שחונכתי להיות רמבו ולהסתער קדימה, יש נשמה. והנשמה הזו נפגעת בגלל שאולי לא מכינים אותנו לאיך באמת זה מרגיש כשפגז ארטילריה של 100 קילו נופל לידך, או ששני פנטומים מפציצים אותך, או שחברים נשרפים בנגמש ליד, או כל מה שאתם ודאי ראיתם בעצמכם, את כל הזוועות. שם אני חטפתי את האלם, שחלק מהאלם האמיתי זה שגיליתי שיש צד אחר למלחמה ואני לא מסתער קדימה ויוצא מזה בשלום. ואז גם הבנתי שהמדינה לצערי יודעת לדבר על גיבורים מתים, על גיבורים חיים או על נכים פיזיים. הלום קרב לא נחשב לגיבור בתפיסה הישראלית המצ'ואיסטית, למרות שהיינו לוחמים כמו כולם, הסתערנו קדימה וטרח, אכלנו אותה. 18 שנים מאז אני מתעד את הנושא הזה, את הפן האנושי של החייל, כשהתקווה שלי היא בעצם שהחברה שלנו תפסיק להיות מצ'ואיסטית, שתפסיק להביא מהמלחמה את הזבל לכבישים, כמו שהחבר'ה נוהגים ומקללים, ושתפסיק להביא את זה הביתה עם האלימות, אלא ליצור חברה, כלומר, לפתוח את העיניים לילדים, שיראו בעצם שחיילים יכולים גם לבכות, חיילים הם רגישים, וזה לא הופך אותו ללא גבר אם הוא מתכופף אחר כך כשהוא חזר הביתה, כשעובר איזה מטוס, או זה הופך אותו לאחד שמילא את המשימה שלו, ומילא אותה טוב, רק שבמצב נפשי אף אחד לא הכין אותו לטפל. יש לי בקשה לפוליטיקאים, וזהבה שעשתה דבר ענק שהכין את המפגש הזה ודאגה לו עם מאיה, ליוסי פלט שאולי באמת יעזור לנו בעתיד, לאברומבורג, לכולם. אתם צריכים לחשוב לא פעם, לא פעמיים ולא 10,000 פעמים לפני בכלל שאתם מפילים החלטה בבית הזה לשלוח חיילים לחזית. זה א', כי אנחנו תלויים בכם והאחריות עליכם הוא כפולה ומכופלת על התוצאה שהמלחמה הביאה. ואחרי שכבר שלחתם אותנו, האחריות עוד יותר כפולה ומכופלת שתדאגו לנו אחרי המלחמה ותדאגו לכולנו, למשפחות, לכולם. כי אנחנו אלה שמגינים על המדינה. ואנחנו חוזרים הביתה פצועים, חלקם פיזית, חלקם אנו. אני אומר תודה שחזרתי פגוע נפש ושלא נהרגתי. יש כאלה שמתו, זה כבר עבוד. אבל אנחנו חייבים להבין שהעתיד של המדינה זה דרך ההבנה של זה. זה מה שיביא חברה טובה, בריאה, זה מה שיביא שלום. חלום שלי בתור אומן, ואני עושה את זה כל כך הרבה שנים, שיום אחד הציורים שלי יהיו במוזיאונים, שכיתות שלמות וכל עם ישראל יעבור ויראה פן אחר של החייל הישראלי. לא הגבר שמסתער קדימה וחוזר אחר כך וכולם מריעים לו, אלא הבן אדם שמתחת למדים. שאחר כך הוא מקים משפחה, הוא רגיש, הוא מנשק את הילד שלו, הולך לקטוף פרחים. אין רמבויים במדינה הזאת. תודה רבה. משהו במיקרופון מזמזם. תודה רבה למוטי גולן. אני באמת חושבת שאחרי 50 שנה אפשר להתחיל לדבר על מעבר לחברה אזרחית, וחברה שלא רק שולחת את הבנים שלה לקרב, אלא חברה גם שיודעת לטפל באלה שנפגעו פגיעה כל כך קשה, פגיעה פנימית, כמו שאמר מוטי, לא פגיעה חיצונית, פגיעה פנימית, וצריך לדעת להתמודד איתה. ואני רוצה בהזדמנות הזו, הסבו את תשומת ליבי ובצדק, אנחנו כל כך הרבה דיברנו כאן היום על הלומי קרב. אני חושבת שזאת הזדמנות להזכיר
אני מודה שלא ידעתי את זה קודם לכן, אבל יש גם הלומות קרב. נשים שנפגעו וסובלות מהלם קרב, וגם אליהן אנחנו נתייחס בהמשך. אני רוצה להזמין לדבר את פרופסור עמיחי לוי, שהוא פסיכיאטר, שהוא מנהל מחלקה בבית החולים שלוותה, ועוסק שנים בעניין של הלומי קרב והלם קרב. שלום, אני מודה לחברת כנסת זהבה גלאון שהזמינה אותי לישיבה החשובה הזאת. אני חושב שהמפעל שלך, חברת כנסת גלאון, הוא מפעל מעורר התפעלות ביותר, וכל הכבוד לך, באמת. טיפול בהלם קרב, רבותיי, טיפול בהלם קרב, הלם קרב הוא דבר כל כך קשה, שהטיפול בהלם קרב, אפילו הטיפול, הוא קשה ביותר. אני טיפלתי בהלומי קרב ממלחמת 1982, משלום הגליל. זאת אחת החוויות המקצועיות הקשות שהיו לי. אני זוכר אותה כחוויה מאוד חשובה, אבל כחוויה מאוד קשה. בכלל, יש לנו היסטוריה מאוד מוזרה בארץ לגבי הלם קרב. יש לנו מצד אחד ידע שבכל מלחמות המאה ה-20 יש הלם קרב. והנה בישראל, כביכול, יש הלם קרב רק ממלחמת יום הכיפורים, רק מ-1973. הדבר הזה הוא סקרן אותי מאוד, כי יש לנו כאן שתי מערכות אינפורמציה שלא מתכזזות אחת עם השנייה. והייתה לי הזכות לחקור את הנושא ביחד עם חברי פרופסור אלי וינסטרום, ובחלק גם יחד עם חברתי פרופסור זהבה סולומון, שיושבת כאן ושידועה ברחבי העולם על המחקרים שלה על הלם קרב. והתברר במחקר הזה, במחקר ההיסטורי הזה, מה שבעצם היה צפוי ומה שבעצם הגיוני. התברר שהלם קרב והרבה הלם קרב יש במדינת ישראל החל ממלחמת יום ממלחמת העצמאות. במלחמת העצמאות, המלחמה הקשה בתולדות ישראל, היו הרבה מקרים של הלם קרב. אנחנו היום לא יכולים כל כך לזהות את המקרים הללו. אלו מקרים שהם לא הזדהו מבחינה אישית, ושהמדינה לא הייתה בוגרת מספיק בשנים הראשונות שלה כדי לזהות אותם ולהתייחס לפגיעה שלהם בחומרה וברצינות המתאימה. הלם קרב זוהי בעצם תופעה, זוהי תסמונת שיש לה גם פנים של פגיעה חריפה, חיילים מגיבים בשדה הקרב ובעצם מסביב לשדה הקרב. לפני הקרב גם כן יכול להיות הלם קרב, וכמובן שהלם קרב יכול להתעורר גם לאחר הקרב. והפגיעה הזאת, התופעה הזאת, יש לה גם סימפטומטולוגיה כרונית, ואנשים שנפגעים בהלם קרב, וציינו כאן אנשים שונים שנאמו, כולל יושב ראש הכנסת, אני חושב בכישרון רב, היא פגיעה רב-מערכתית, היא פוגעת במערכות שונות. למשל, יש פגיעה קוגניטיבית, אנשים נפגע להם הזיכרון, אז מצד אחד הם לא זוכרים טוב, הם שכחניים, הם מתקשים לזכור מה שהם קראו או מה שהם למדו. יש למשל אנשים שמחסלים את הקריירה הלימודית שלהם בגלל הלם קרב. הם קוראים עיתון והם לא יכולים להתרכז, כן? אנחנו שומעים על אנשים שיכולים לקרוא רק כותרות בעיתון, אנשים שמסתכלים בטלוויזיה, ופרט לזה שהרעש מפריע להם, כי יש גם רגישות רבה לרעש, אנחנו שומעים גם שהרצף של התוכנית בטלוויזיה נקטע לאנשים שסובלים מהלם קרב. יש את התופעות של שחזוריות. היום התופעות האלה הן יותר ידועות. אנשים משחזרים לא מרצונם, הם לא רוצים לשחזר את זה. זה דבר שנכפה עליהם. משחזרים את הקרב גם בזיכרון, יש זיכרונות טראומטיים, יש סיוטים איומים בלילה, חלומות זוועה שאנשים משחזרים את הפגיעה, ולפעמים החלומות אפילו הופכים להיות יותר מפחידים מהפגיעה עצמה, כאילו יש איזה תוספת של ערך. יש מחשבות רבות סביב הפגיעה וסביב מה שקרה, שבר בחיים, קו פרשת המים, איך החיים היו קודם, טרם הפגיעה, ואיך החיים הם עכשיו. יש הפרעות רבות, פגיעות רבות בתחום האפקטיבי, בתחום הרגשי. אנשים יש להם סף גירוי נמוך, הם מתרגזים מאוד בקלות, הם מתרגשים מאוד בקלות, לפעמים לא ידוע לבן אדם על מה הוא התרגז או על מה הוא התרגש, יכולות להיות זוטות ממש. יש פחדים קשים, עלולים להיות פחדים קשים, עלולות להיות חרדות גדולות. יכולה להיות ריאקטיבציה של הטראומה, נכון ציינו כאן, אנחנו שומעים את זה מהרבה אנשים, שאירועים, שפיגועים בארץ, או שסתם במרכאות, דם בטלוויזיה, תאונות דרכים, דברים אחרים, יכולים לעורר את הסימפטומטולוגיה של הלם קרב.
בתקופת מלחמת המפרץ אנחנו שומעים מאנשים שהייתה החמרה רבה אצל אנשים רבים, החמרה בסימפטומטולוגיה. זאת הייתה מלחמה שהיא לא הייתה קשה מבחינת מספר ההרוגים שלה, אבל היא הייתה מלחמה מאוד קשה מבחינת הריאקטיבציה, ההתעוררות מחדש של אנשים שסובלים מטראומות. אנחנו שומעים על תחומים רבים של הימנעות. החיים של האדם הסובל מהלם קרב הולכים ומצטמצמים בעצם בכל מעגלי החיים. העבודה נפגעת, אנשים מפסידים עבודות, לעתים יוצאים לגמרי ממעגל העבודה. חיי המשפחה נפגעים בצורה לעתים קשה ביותר. דיברו כאן והזכירו הרס של חיי נישואים, זה דבר שהוא שכיח, זה דבר שהוא קורה לצערנו. המשפחה עצמה סובלת, כי בעצם יש לנו פגיעה, אפשר לומר את זה ברמה הקלינית, ברמה המחקרית, אין מספיק מחקרים על כך, אבל ברמה הקלינית אפשר לומר שזו פגיעה משפחתית. אנחנו רואים שילדים נפגעים, אנחנו יודעים שבנות זוג, בני זוג נפגעים. אנחנו שומעים על התפרצויות קשות מאוד. אנחנו שומעים על הפרעות קשות ביותר בשינה. לעתים בן אדם לא ישן לאורך כל הלילה, לילות שלמים. או שהבן אדם ישן ונרדם, או שהוא מתעורר, כמו שאמרתי, מסיוטים. אנחנו שומעים על אנשים שמסתובבים, מחליפים מקום ממקום למקום, מהקורסה למיטה, מהמיטה למטבח, מהמטבח החוצה קצת לטייל. אנחנו שומעים על אנשים שנוהגים במשך כל הלילה, כי הנהיגה לפעמים היא מפחיתה קצת מעוצמות הרגש, והיא מרגיעה במידה מסוימת. חשוב מאוד, דרך אגב, לא לקחת רישיון נהיגה לאנשים שסובלים מהלם קרב. הנושא הזה לא לקחת. כאן, איך אני יודע את זה? אני שמעתי את זה מהרבה מאוד אנשים. שמעתי מהרבה מאוד אנשים שהנהיגה היא גורם מרגיע לאנשים שסובלים מהלם קרב. אני רוצה להגיד מה שאמרו לפניי. אין אדם שמחוסן מהלם קרב. אין בן אדם שיכול להגיד שהמבנה הנפשי שלו הוא כזה שהוא מחוסן מהלם קרב. כל בן אדם הוא באופן פוטנציאלי פגיע להלם קרב. כל אחד הוא חשוף. אני רוצה לומר, ובוודאי חברתי פרופסור זהבה סולומון תגיד את זה יותר טוב ממני, על המספרים הגדולים של האנשים שסובלים מהלם קרב. הארץ מלאה אותם. לא כולם מזוהים, לא כולם מזוהים ברמה האישית, ולא כולם גם מקבלים, כמו שנאמר כאן, מקבלים את ההכרה בעוצמה המתאימה ובזמן המתאים. אני חושב שזה יום גדול לחברה הישראלית שהנושא הזה עולה כל כך בצורה גלויה, כל כך בצורה בעלת עוצמה בכנסת. זה יום של בגרות. אני חושב שהגישה להלם קרב, לנכות הקשה שהלם קרב עלול לגרום, צריכה להיות קודם כל גישה אמפתית, גישה מתחשבת. גישה אמפתית מפני שרבותיי, וגם זה נאמר, הגוף איכשהו מבריא, פצעי הגוף איכשהו מבריאים, מבריאים יותר או מבריאים פחות, הם מפסיקים לדמם, אבל הנפש היא לא מפסיקה לדמם. כשיש הלם קרב, הנפש מדממת כל הזמן. הנפשות המדממות של הלומי הקרב, הנפשות הללו שממשיכות לדמם, זקוקות לאמפתיה ברמה האישית ובוודאי ברמה הלאומית. תודה. תודה רבה לפרופסור עמיחי לוין. האלוף יוסי פלד נאלץ לצאת, אני רוצה להודות לו על ההשתתפות שלו. אני שמחה מאוד על ההתגייסות שלו, ואני רוצה להבטיח לו, מילים זה בחינם דרך אגב, הוא צודק, נדבר זה בחינם, אבל אני חושבת שההתכנסות הזאת כאן, שכמו שאמרתי קודם, שהיא המשך לפעולות חשיפה ראשונות של אנשים שלקחו על עצמם יוזמה פרטית ועשו את זה. אני חושבת שההתכנסות הזו כאן היא תהיה פתח גם לקידום של יוזמות חקיקה וגם למאבק ציבורי, ואני רואה כמה לחלק מכם קשה כבר לשבת. אני אבקש מפרופסור זהבה סולומון, שהייתה סגן אלוף במילואים, ראש ענף מחקר בריאות הנפש, ועשתה הרבה מאוד מחקרים על הלם קרב, וכיום היא ראש מרכז אדלר באוניברסיטת תל אביב, לבוא ולדבר, ותודה רבה. מי ששולח חיילים לשדה הקרב, מצייד אותם בנשק, חושף אותם לימי המוות ומאפשר להם להשחית, לפגוע ולהרוג אחרים, צריך לקחת בחשבון שחלק ממחיר המלחמה הוא פגועים בגוף, אבל חלק אחר הוא פגועים בנפש, כלומר נפגעי הלם קרב, נפגעים פוסט-טראומטיים.
בכל המלחמות המתועדות בעולם היו ויש פגועי נפש. בכל מלחמות ישראל, ברבות מהפעילויות הקרביות, באינטיפאדה, היו לנו הרבה מאוד נפגעי נפש. מיעוטם, ואלה שיושבים כאן והחברים שמזוהים, רק מיעוטם זוהו, אותרו ואובחנו, מיעוטם קיבלו טיפול. מרביתם נושאים את הפצעים האלה, הפצעים הכואבים, הנסתרים. מלחמת לבנון שכונתה בשם המוזר שלום הגליל, כל פצוע רביעי היה הלום קרב מאובחן. מאז המלחמה ועד היום, מאחר ולא נורו יריות, לא היו לנו יותר נפגעים בגוף. מספר נפגעי הנפש הוא פי שלושה ממה שהוא היה בעצם ימי המלחמה. המשמעות של הדברים האלה שמהלכות בינינו הרבה מאוד פצצות זמן מתקתקות, משום שמרביתכם יודעים שיש תופעה שנקראת תגובה מושהת, כלומר שעובר זמן עד שפורצת התגובה. והאימא שלך הייתה צריכה לצפות בתוכנית או לקרוא כתבה רויטל כדי לדעת ממה סובל אבא שלך. הרבה מהאנשים לא מקשרים בכלל את המצוקות שלהם, לא הם ולא בני משפחתם, לחוויות שהם עברו בקרב. עבור רבים מאוד מהלומי הקרב, המלחמה איננה מסתיימת עם שוך הקרבות. להפך, אז רק מתחילה המלחמה שאחרי המלחמה. גברים שהצבא מצא אותם קשירים פיזית ונפשית כדי שהם ישמשו לוחמים, הופכים לשברי כלי. מתקשים לישון, רדופים על ידי סיוטים ששמענו אותם מתוארים פה. אחוזי פחד, כל דבר קטן מקפיץ. העולם נעשה מפחיד ביותר. מתקשים להתרכז, לזכור וכדומה. אלימות שבזמן מלחמה היא צו השעה, הופכת להיות לחלק מהחיים. היא הופכת להיות לדרך שבעזרתה מתמודדים עם תסכול ועם פחד. הקורבנות של האלימות הם בדרך כלל בני המשפחה. במחקרים שלנו בצבא וגם באוניברסיטה מצאנו שיעורים מבהילים של אלימות פיזית ומילולית במשפחות. הפחד שבו שרויים האנשים מצמצם את העולם. יש מי שאינם יוצאים החוצה בלילה, יש מי שגם בשעות היום מסתגרים בביתם. כדי שלא להרגיש מרדימים את הנפש, לא מרגישים דבר, גם לא עונג, גם לא שמחה. כדי לא לפגוע וכדי לא להיפגע, מנתקים מגע. רבים הם בביתם בחזקת נפקדים נוכחים. אני נוטה להמשיל את ההפרעה הזו, שלצערי אני מכירה אותה מאוד מקרוב, לסרטן של הנפש. היא לא רק מפריעה ומונעת לישון, לעבוד, להתקשר ולאהוב, היא פוגעת גם בעמידות הגופנית. לעתים קרובות ראיתי אנשים שבגין הטראומה קופצת עליהם הזקנה בטרם זמנה. סובלים ממחלות שבדרך כלל אנחנו רואים אותם אצל אנשים מבוגרים הרבה יותר. הסרטן שולח גורות בגופו של החולה, אבל הטראומה הנפשית חוצה גם את הגבולות הביולוגיים, והיא הופכת למחלה מדבקת. במחקרים שעשינו עם נשים של הלומי קרב, שבהתחלה התגובה הייתה באמת מה יהיה הפרויקט הבא הדודנים שלהם, במחקרים האלה מצאנו אצל רבות מהנשים הפרעה דומה מאוד לזו של בעליהן. נשים שמעולם לא גויסו לצבא, לא לבשו מדים, לא חצו את הגבול, הן משלמות את מחיר המלחמה. והילדים במשפחות? על פי עדות האבות במחקר שעשינו לא מזמן, 80% מהם מתארים את עצמם כהורים לא מספקים. הם מתארים אלימות מילולית פיזית רבה מאוד כלפי ילדיהם. כשאבא סובל מהפרעה פוסט-טראומטית ראשונית, ואמא סובלת מהפרעה פוסט-טראומטית משנית, לא צריך להיות איש דגול בבריאות הנפש כדי להבין מה קורה לילדים במשפחות האלה. ההפרעה הפוסט-טראומטית שמתגבשת אחרי המלחמה היא במקרים רבים כרונית וקשה ביותר לטיפול. בנוסף לזה מתקשרות אליה הרבה מאוד הפרעות נפשיות אחרות. הסימפטומים האלה, גם כשהם נחלשים, גם כשהם לכאורה נעלמים, הפגיעות נותרת. פרופסור לוי תיאר את המצב של מלחמות אחרות. אפילו גירויים מאוד מאוד קטנים או לחצים מאוד מאוד קטנים של היומיום הופכים להיות מאוד מכבידים. כשאנחנו הולכים בלי אור פסיכולוגי, בלי הגנה בכלל, אנחנו חשופים לכל לחץ. והמדינה שלנו מזמנת לנו הרבה מאוד הזדמנויות להילחץ. מדינת ישראל עם האתוס של היהודי החדש, הלוחם שמשוחרר מהתסביכים, הגברים שלו בוכים, החיילים שלו בוכים. מדינה הזאת התקשתה מאוד בשנים הראשונות לעטות אוזן קשבת למצוקות, כמו למשל ניצולי השואה שהאשימו אותם באסונם. הם הלכו כצאן לטבח כידוע.
בדומה לכך, במלחמת השחרור תוארו הלומי קרב בספרות הרפואית כארטיסטים, פחדנים ומשתמטים. במשך השנים חלו שינויים, אנחנו נעשים מעט יותר קשובים. במקביל גם ההכרה החברתית והאחריות גדלות. אבל רק במלחמת שלג, הטיפול הראשוני הוגדר להלומי קרב, אלה מכם שמכירים את זה מגוף ראשון, יבינו על מה הדברים, במה הדברים אמורים. 6 חודשים טיפול, תוך 6 חודשים אמורים היו העניינים להסתדר. הימים האלה חלפו אמנם וסל השירותים מורחב, אבל יש עדיין דרך מאוד מאוד ארוכה. אין זיהוי מסודר של הצרכים, יש צורך לייעל את מערכת ההכרה והתגמולים, לקצר את הויה דולורוזה הבירוקרטית שרבים מכירים אותה על גופם, להכיר בצרכים הלגיטימיים של הנשים והילדים לטיפול ולסעד, להרחיב ולייעל את הטיפול הנפשי. החשיבות של האירוע הזה בעיניי הוא בהכרה הציבורית של הכנסת והעם, בסבלם של האנשים שפגשנו כאן ושל המוני החברים שספונים בבתים. הכרה שהפגיעה הזאת היא פועל יוצא אך ורק של השירות הצבאי. אם בישראל לא נוטשים חברים בשדה הקרב, חשוב להבין שרבים מהלומי הקרב עדיין נמצאים בקרב. בקרב על השפיות, בקרב על המקום החברתי, בקרב על הכבוד. ולכן אסור למטוש אותם, אסור למטוש את נשותיהם ואת ילדיהם. המדינה ששלחה אותם לקרב וגרמה להרס החיים, חייבת להכיר גם בהם כמו בנפגעי הגוף. זה חלק ממגש הכסף שעליו ניתנה לנו המדינה. ולכן יש לנו אחריות מלאה לשאת בשיקום שלהם. שואלים אותי הרבה פעמים בהרצאות, מה הדרך הכי טובה למנוע הלם קרב? זאת ההפרעה הנפשית היחידה שקל מאוד למנוע אותה. פשוט לא יוצאים לקרב. אם אנחנו לא משכילים לפתור את הקונפליקטים שלנו בדרך אחרת, לפחות שנשכיל להטות אוזן ולהושיט יד. תודה. תודה רבה לפרופסור זהבה סולומון. לוח הזמנים שלנו מחייב אותנו לסיים בעוד 2 דקות. אני יודעת שיש פה עוד אנשים שרצו לדבר. אני רוצה להודות לכל מי שהגיע לכאן, לכל מי שדיבר, כל מי שהשתתף בפאנל, לחברי הכנסת, לכל מי שיושב כאן באולם. הכנס הזה מבחינתי זה עוד סוג של ניסיון לנסות ולשבור את קשר השתיקה שקיים בחברה הישראלית סביב השאלה של הלם קרב והלומי קרב. ואני רוצה להצטרף לדברי האחרונים, לרישה, לסייפה, סליחה, של פרופסור זהבה סולומון, ולומר שרק קבלה אמיתית, רק קבלה אמיתית של הלומי הקרב תוכל לסייע להם בתהליך שיקומם. ולכן מכאן אני אומרת שאנחנו טובים מהחברה בישראל להכיר בהלומי הקרב כמי שנפגעו בהיותם חיילים, ובעיקר מהמערכת הביטחונית. ואנחנו מתכוונים כאן, חברי הכנסת, לפעול מול הממסד הביטחוני שיעזור ויקל ויבין ויפנים שהאנשים האלה זקוקים להכרה ולסיוע, לא מתוך חמלה, אלא בזכות, בזכות ולא בחסד. אני מודה מאוד מאוד לכל מי שהגיע לכאן. אנחנו עוברים לנושא מעמדם של הלומי קרב בישראל. הצעות לסדר, אמת. עד שתעלה חברת הכנסת גלאון, אני רוצה לקדם בברכה אנשים שהשתתפו כאן היום אחרי הצהריים בישיבה שארגנה חברת הכנסת גלאון, אבל עם עוד הרבה חברי כנסת, והשתתפותם של הרבה חברי כנסת, כולל שר הבריאות ושרי בריאות לשעבר, בנושא מעמדם של הלומי קרב בחברה הישראלית. אני חושב שהנושא הזה הוא נושא רגיש מאוד, ראוי מאוד לדיון, והכנסת שקשובה לנושאים חברתיים יותר מאשר גופים אחרים בחברה הישראלית, מתברכת היום לקבל אתכם בברכה, ברוכים תהיו, וכל אלה אשר נפגעו במערכות ישראל, אם בצלקות גופניות ואם בצלקות פנימיות ונפשיות, גם על כל אלה אני חושב שאומרת לכם הכנסת כולה תודה. חברת הכנסת גלאון, בבקשה. אדוני היושב-ראש, אדוני השר, חבריי חברי הכנסת, אני רוצה להודות ליושב-ראש הכנסת שנתן היום את חסותו לאירוע בדיון במעמדם של הלומי הקרב בסוגיית ההלם קרב. במדינת ישראל כ-25% בממוצע עשויים ללכות בהלם קרב. וזה שכנסת ישראל קיימה היום דיון בנושא כל כך טעון, כל כך רגיש, הייתי אומרת גם כל כך בעייתי כמו הלם קרב, אני חושבת שיש לזה חשיבות גדולה מאוד,
בעיקר במלחמה, בהדחקה ובהכחשה שקיימת בחברה הישראלית לגבי מהו הלם קרב ומי הם הלומי הקרב. ובדרך הזו שבה היום קיימנו את הדיון, אני חושבת שיש לנו הזדמנות להילחם בסטיגמות ובפחדים שמאפיינים כל כך הרבה אנשים בחברה הישראלית לגבי מהו הלם קרב. יושבים כאן באולם ביציע האורחים אנשים שסובלים מהלם קרב, מה שנוהגים לקרוא הלומי קרב. אני רוצה שוב לנצל את ההזדמנות ולומר מה שאמרתי קודם לכם. הלומי הקרב אינם חולי נפש. מדובר באנשים נורמליים שחוו חוויה בלתי נורמלית, אנשים שנשלחו בשמנו ומטעמנו לקרב, אנשים שנפגעו פגיעה, אמנם לא פגיעה חיצונית, לא רואים עליהם, אבל מדובר בפגיעה פנימית, פגיעה נפשית, ולנו חברי הכנסת ולנו כחברה, כנציגים בכנסת של אנשים ששלחו אותנו, לנו כחברה אסור להתעלם מאלפים, מדובר באלפים שנפגעו במלחמות וחזרו פגועים, מסתגרים, חשים בושה, נבוכים, קשה להם. חברה שמתעלמת מאנשים כאלה, הייתי אומרת שהיא חברה חסרת בושה, חברה נטולת אחריות, ואני גם מעזה לומר חברה שנוטשת פצועים בשטח. אני מוצאת חשיבות מאוד מאוד גדולה לזה שהכנסת היום ושחברי כנסת מעלים הצעות לסדר היום, כי אני יודעת שזה חלק מהמאבק ללגיטימציה ציבורית לנפגעי הלם קרב, הן באמצעות חקיקה והן באמצעות המאבק הציבורי שכבר החל. ואני יודעת שקשה לחברה עם מי שבתגובה הכי אנושית שלו מאיים לנתץ את מה שנקרא מיתוס החברות לנשק, עם מי שגורם לסדקים בקונצנזוס בהוויה ההירואית כל כך של שיח לוחמים. אבל אחרי 50 שנה לכינון המדינה אפשר כבר לקרוא לילד בשמו בשיח הציבורי, ואולי כבר אפשר בהזדמנות הזו לדבר על מעבר לחברה אזרחית, חברה שלא שולחת אנשים למלחמות, חברה שעושה שלום, שדואגת לשלום, וחברה שמקבלת את האנשים שסובלים בתוכה, שסובלים מהלם קרב, ועוזרת להם להיחלץ מהמכאוב ומהבושה ומההסתגרות. ואני רואה במאבק הזה חשיבות כפולה, הן לגבי פגועי הלם קרב והן לגבי המשפחות. איך אמרה פרופסור זהבה סולומון קודם בדיון, תופעת הפוסט טראומה היא מדבקת. אנחנו יודעים שלנשים ולבנים ולבנות של קשה מאוד בהתמודדות ביום-יום. אני רוצה לסיים את דבריי ולומר, אדוני היושב ראש, שרק הכרה וקבלה אמיתית של תופעת ההלם קרב ושל הלומי הקרב תסייע לאותם אנשים, לאותם פגועים, לאותם הלומי קרב בתהליך שיקומם. ולכן אני כאן מעל במת הכנסת פונה לראש הממשלה, לשר הביטחון, לסגן שר הביטחון שנמצא כאן באולם, לסייע להלומי הקרב, לסייע שהמערכת הביטחונית והממסד הביטחוני יסייע לכל מי שנפגע במסגרתו. ואני מדברת על אחריות כלפי אותם אנשים, אחריות שכוללת גם סיוע נפשי וחומרי, לא מתוך חמלה, לא מתוך מחווה, מתוך נשיאה באחריות. האנשים האלה זקוקים לזה בזכות, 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 ולא בחסד. תודה רבה. תודה רבה, חברת הכנסת גלאון. הדובר הבא, חבר המציע הבא, חבר הכנסת אליעזר כהן, בבקשה. אליעזר כהן מסיעת ישראל ביתנו, טייס לשעבר. מכנים אותו צ'יטה. אני רוצה לציין, אדוני היושב ראש, גם את הסכמתך ואת יוזמתה של חברת הכנסת זהבה גלאון, בהערכה והערצה רבה לעצם זה שמעלים את הנושא כאן. האלוף יוסי פלט, שישב איתנו לפני כן באולם למטה, ציין שנפגעי ההלם מצפים, רוצים לראות תוצאות. אני אומר לך, חברת הכנסת גלאון, שבעצם זה שהבאת אותם לבית הזה, בעצם זה שאני אומר בפה מלא, בפה מלא, שהם גרמו לכך שאנחנו יושבים תחת הגג הזה בשקט ובבטחה,
הם הקריבו את גופם ואת נפשם לנושא הזה. אנחנו מצדיעים להם, אנחנו כבר נותנים להם היום את הכבוד המגיע להם, וניתן להם להבא. מפני שאם הייתה בעיה, הייתה בעיה שהם היו לוחמים נועזים, הם נפצעו, ולא רק שלא הכירו בזה, שמענו שבכמה מקרים אפילו זלזלו בהם ופגעו בהם. זה חייב להיפסק במיד. אדוני סגן שר הביטחון, לא ייתכן שללוחמי צה"ל שהקריבו את נפשם ואת גופם, שתהיה הרגשה כזו בכלל. אני איבדתי את אחי, אני לא יכול להגיד שאני סובל מהלם קרב היום, אבל אני בהחלט מרגיש בחסר. אני מבין את נשמתם ואת הרגשתם. קיבלתי עם אחי ציונים לשבח בצבא הזה בשירות שלנו, באותה יחידה שאב שלום וילן שירת, חבר הכנסת. ועשינו דברים מדהימים ונפלאים, ופתאום הוא איננו לידי. ממלחמת ששת הימים הוא איננו לידי. זה הלם. מי שלא מבין את זה, זה הלם. נכון, אלוף שרון? ואני רוצה לגעת בנקודה אחרת. חושבים, במלחמת השחרור לפחות, כך חשבו, וקראתי על זה ספרים, שרק החלשים נפגעים בהלם קרב. שטויות. גדולי הגיבורים נפגעים בהלם קרב. אני אתן לכם שתי דוגמאות. אחת שאני לא רוצה לפרט, מפני שאני לא רוצה לפגוע במשפחה, זה מפקד חטיבה שאנחנו יודעים איך הוא יצא מהחווה הסינית, וכמה זה השפיע עליו אחר כך, ואיך הוא סבל כמה חודשים אחרי זה. והמקרה השני, מודל לדוגמה, לוחם מספר אחת של צה"ל, יורם כהן, מאותה סיירת מטכ"ל. הוא לקח איתו יחידה מובחרת ברמת הגולן ועמד בפרץ בשטיפה של הצבא הסורי ברמת הגולן במלחמת יום כיפור, וחילץ חיילים ממעוזים, פרץ עם 40-50 קצינים לכל החורים הכי מסוכנים של רמת הגולן. הוא איבד עשרות קצינים בקרבות האלה. הוא לא יכול היה לשאת את זה, בשנה אחרי כן הוא התאבד. זה הלם קרב. גיבור הגיבורים, שלא יגידו שרק החלשים נפגעים בזה. הוא היה דוגמה ומודל ביחידה, ועד היום זוכרים אותו לטובה. אני רוצה להגיד שאני אברך את חברת הכנסת גלאון, ואנשים כמו פרופסור זהבה גלאון, וקצין רפואה ראשי לשעבר ערן דולב, ואנשים ששמים את נפשם ואת ליבם לנושא, תבורכו ותמשיכו לפעול. תודה רבה. חבר הכנסת סילבן שלום, נמצא בבקשה. אדוני יושב הראש, חברי הכנסת, החשיבות של הדיון כאן הוא לא בשל העובדה שיש צורך לעזור לקבוצה רחבה באוכלוסייה שהגיעה למצב של הלם קרב. אני חושב החשיבות בעניין הזה הוא מתן הלגיטימציה שיש אכן בעיה כזאת. בעיה שעד היום נדחקה, לא הוקרה, בעיה שלא היה נעים לדבר עליה, בעיה שתמיד חשבו שהיא תיפטר עם הימים שיעברו ויחלפו, הפכה להיות לבעיה שהיא מוכרת וידועה על ידי ציבור רחב במדינת ישראל כבעיה שיש לטפל בה. כי הבעיה הזאת מכה לא רק באותם אלה שחזרו משדה הקרב. הבעיה מכה במשפחות, בנשים, בילדים, מעבירה אותם, הייתי אומר, כמעט סדרה אינסופית של חוויה לא נגמרת. והדבר הזה שבמשך שנים ארוכות נדחק הצידה, ואני חייב לומר, גם על ידי מוסדות צה"ל, כבעיה שאולי לא קיימת, כבעיה שלא צריך לדבר עליה, כבעיה שאסור להזכיר אותה, כבעיה שאולי פוגעת בחוסנו של צה"ל, אולי בחוסנם של הלוחמים, שיחששו ללכת למערכה כזאת אם ידעו שאולי דבר כזה גם יכול לקרות להם. היום הדברים האלה ידועים. אני חושב שצריכים להודות גם לחברת הכנסת גלאון וגם ליושב ראש הכנסת על כך ששמו את הנושא הזה על סדר היום, לבוא ולומר, יש לגיטימציה, אבל יותר מזה, אנחנו איתכם.
אנחנו איתכם כי אנחנו יודעים מה הבעיה הזאת גורמת. אנחנו יודעים מה הבעיה הזאת מביאה לאיש, לאשתו, לילדיו. ואנחנו יודעים שהבעיה הזאת צריכה פתרון. הרבה פעמים לא רוצים לדבר על פתרון גם ברמות הגשמיות החומריות. אבל גם זה אחד המפתחות לפתרון. כי מלבד הטיפול, שהוא טיפול נדרש, שהוא טיפול רפואי, שהוא טיפול בריאותי, הרבה פעמים הבעיה הזאת גורמת לבעיה קשה מאוד מבחינה כלכלית. כי ברגע שהאדם נפלט ממעגל העבודה, משפחתו נפגעת, ברגע שהוא נמצא במצב שבו הוא נמצא, ילדיו סובלים. ברגע שיש את מה שיש לו, חלק גדול מהמשפחה גם מתרחק ממנו, כדי לא להיות לידו אולי, כאשר יש לו חלק מאותם התקפות. ולכן, גם הנושא הכלכלי, ואני מציע לך, חברת הכנסת גלאון, להמשיך במלאכה, ולא רק לעשות את המעשה החשוב שעשית כאן היום, אלא להמשיך גם בחקיקה. אני מוכן לתת לזה יד, אני בטוח שיושב ראש הכנסת ייתן לזה יד, להגיע למצב שהחקיקה הזאת תאפשר להם, אם לא להגיע להבראה, כי לצערנו הרב לפעמים לא ניתן לעשות את זה, לפחות שהמשפחה תוכל להמשיך את חייה כמו שהיו קודם לכן, מבלי להיפגע באופן כפול, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינה כלכלית. תודה רבה. חברת הכנסת דליה רבין פילוסוף, הבאה בתור, בבקשה. ונזכיר רק שחבר הכנסת סילבן שלום היה סגן שר הביטחון במשך שנתיים בממשלה הקודמת. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, הטיפול בנושא הלומי הקרב הוא עוד נושא שהחברה הישראלית חייבת לעסוק בו למען עצמה, למען שלמותה, למען דמותה, כמסר חברתי חינוכי ראשון במעלה. ואני מברכת את חברת הכנסת זהבה גלאון שלקחה על עצמה את הנושא והביאה אותו היום למרומי התודעה. הבעיה המרכזית, רבותיי, בטיפול המערכתי בנפגעי הלם הקרב היא בעיית קביעת אחוזי הנכות. זוהי הפגיעה היחידה בספר הנכויות שנמדדת אך ורק על פי רמת תפקוד ולא על פי מצב הקליניקה. רוצה לומר, באם הנפגע הוא קצר רוח, רדוף סיוטים ביום ובלילה ואפילו אלים כלפי בני ביתו, אבל הוא עובד ומשתכר 1,000 ש"ח ומעלה, אחוזי הנכות שיקבעו לו יהיו מזעריים עד אפסיים. מצב זה, רבותיי, הוא בלתי נסבל. מצב שיש לשנותו. לא יעלה על הדעת שאדם פגוע יצא ניזוק רק בשל העובדה שהוא עושה מאמץ ועובד, ובדרך כלל עבודה מועטה וחלקית, בעוד שנכה, קטוע רגל, חסר עין או חסר יד, אחוזי הנכות שלו יקבעו בהתאם לאיבר החסר. בכך, רבותיי, אנחנו בעצם מקבעים את הנפגעים בנכותם ומונעים שיקום אמיתי ונכון שלהם, כי אנו גוזרים עליהם גזירת ישיבה בבית, בטלה, חוסר מעש, שהם רעל למצבם. הלומי הקרב יצאו למערכה וחזרו ממנה כששם מאחור הם השאירו את כבודם. ואנחנו כחברה נאורה ותומכת, שומה עלינו לעזור להם לשקם את כבודם. וכצעד ראשון, לשקם את כבודם כצעד ראשון, ולשפר את התפקוד שלהם במסגרות החברתיות, בבית, בעבודה וכדומה. בשלב ראשון אני מציעה במערכת, בהצעות החוק, לשקול מהפכה בנושא חישוב האחוזים, ואולי בשלב שני לנסות ולהציע היוון של חלק מהקצבה על מנת לאפשר מתן מענק ביד לנפגע, למוגדר כנפגע הלם קרב, לאפשר לו לפתוח עסק, כמובן בליווי או בפיקוח המערכת התומכת והמממנת, כאשר בהמשך החלק היחסי מהקצבה ירד לו באופן שוטף, אבל נאפשר לו תעסוקה בכבוד.
רבותיי, זכרו כי לא כל אלו שאינם מזוהים ומטופלים הם בהכרח בלתי פגועים. רבים מן הפיוזים הקצרים הנקרים בדרכנו יום יום ושעה שעה, אני גומרת, בתורים לסופרמרקט, בכבישים, בחניות, הם אנשים הסובלים מתוצאות הלם הקרב. חלק אולי מן האלימות בחברה תמצא את פתרונה על ידי טיפול נכון ואמיתי בבעיות של הלם קרב. תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת אלי בן מנחם אחריה, בבקשה. אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, אורחים נכבדים, גם אני בראשית דבריי רוצה לברך את חברת הכנסת זהבה גלאון על הכינוס החברים פה ועל כל הטיפול. אני מבטיח לך זהבה שאני אעזור לך ככל יכולתי בנושא הכאוב הזה. בראשית דבריי, אדוני היושב ראש, אני רוצה לפתוח דווקא בסיפור ששמעתי היום, סיפור שדומה לסיפורם של רבים הנמצאים כאן וממחיש את הבעיה שאנו עוסקים בה היום. הסיפור הוא על קבוצת לוחמים שעלתה למערב מורכב וקשה בשמיס אל-ארקוב בדרום לבנון. הלוחמים היו אמורים לשכב במערב כ-36 שעות. אולם מיד כשהגיעו לנקודת המערב נתקלו באופן לא צפוי ב-28 מחבלי חיזבאללה. המחבלים פתחו באש. מפקד הכוח והמגיסט נהרגו בו במקום במכת האש הראשונה. הלוחמים המשיכו בניהול האש ובלחימה עד שבאו לחלצם. כשיצאו הכוחות הלוחמים והמחלצים מכלל סכנה וחזרו למוצב עשייה, החלו שניים מהחיילים לפרוץ בבכי ארוך. נכנסו להלם מסוים ולא הצליחו לתפקד. אחד ממפקדי הכוחות המחלצים, שתפקד מצוין בעת הלחימה, ראה את החיילים בוכים וסתר להם בחוזקה בנוכחות חיילים אחרים. הוא השפיל אותם באבון רגישותם. בימים שלאחר מכן החיילים הפסיקו לתפקד. כתגובה אותו מפקד ריתק אותם לבסיס, לא הצליח להבין את חולשת החיילים ברגעי הקושי. הוא לא קיבל את הטראומה שהם עברו שהשפיע על אופן תפקודם. מבחינתו הם תבוסתנים והיה צורך לאפסם במרכאות. אותו מפקד שנאבק בכל כוחו על שימור המיתוס של הלוחם העשוי ללא חת, שממשיך לתפקד כאילו כלום לא קרה גם לאחר שחלפה הסכנה, מייצג את הבעיה המרכזית ממנה סובלים נפגעי הלם הקרב. בצבא, כמו בכל מנגנון צבאי, שולט האתוס המצ'ואיסטי. החברה הישראלית שחיה שנים רבות על חרבה, ניזונה גם היא מאתוס זה. חברה שכזו מסרבת לקבל את הלם הקרב כמחלה, אלא רואה בה חולשה של יחידים שלא מצליחים להתמודד עם הקשיים. ככל שמתרבים האגדות, המיתוסים וסיפורי הגבורה, ההירואים, הם מבליטים ומחזקים מהצד השני את תחושת הבוז לחלשים במרכאות, אלה שרפו ידם בעת הקרב או לאחריו. מבחינה חברתית, הלומי הקרב מנפצים את המיתוס הישראלי, הפטריוטי, הלוחם. הם יוצרים שבר קיומי שחברה מיליטריסטית מתקשה להתמודד איתו. בישראל אחוז הלוקים בהלם קרב הוא נמוך יחסית למאורעות. אולי משום שאנו חברה למודת כאב, קושיים והתמודדויות בלתי אפשריות. אולי בגלל הקושי שבדיווח. אולם עדיין, הלוקים בהלם קרב הם רבים. רק במלחמת יום הכיפורים לקו יותר מ-13% מהלוחמים בהלם קרב, ורובם ככולם עד היום סובלים מכך. נאום ראשון עכשיו, עוד דקה. נאום שני, ואדוני ישתדל לסיים. בבקשה. כל נאום שאני לא נמצא, אני צריך להעריך לך לאן אגיע. חלק מהיחס המזלזל והמשפיל להלומי הקרב הוא תוצאה של אי הכרת התופעה, השלכותיה והשפעותיה. הלם הקרב הוא פצע מדמם, פצע שלא ניתן לריפוי לעולם. כל ניסיונות הריפוי, השיקום וההתגברות על הפצע יכולים להקטין את השפעותיו, את הכאב, את הדימום, אך לעולם לא יכולים להעלימו לגמרי. הלם קרב גורם לטראומה בלתי הפיכה, בדרך כלל אצל אדם שנאלץ להתמודד עם מצב קיצוני, לא נורמלי, בין אם באופן פסיבי ובין אם באופן אקטיבי. הלוקים בהלם קרב סובלים מתופעות של ייאוש, התמכרויות, תגובות תוקפניות, הפסקות עבודה, גירושין ואיכות חיים ירודה. הנפגעים סובלים מרגשי אשמה וזעם כלפי מי שהוביל אותם למצב זה.
הם שרויים בתחושת איום, בושה, דימוי עצמי מרוסק, תחושת ניצול, ערנות יתר קיצונית ומוגזמת. הם מצויים במצב של היכון תמידי וחיים את האירוע בכל פעם מחדש. הלם קרב פוגע בתפקודם החברתי והתעסוקתי, פוגע בחיי המשפחה שלהם ומשפיע על כל הסובבים אותם. האיש שאחרי הטראומה אינו עוד האיש שלפניה. החברה הישראלית חייבת להפסיק ולחיות את המיתוס, לא לבטלו, אלא לא לפעול לפיו. חברה רוצה לקדם את חיי האזרחים, חברה ששולחת את בניה ללחם עבור המשך קיומה, חייבת גם לשאת במלוא האחריות, עליה לפתח את ההבנה והרגישות המתאימים לאלה שנפגעו בלחימה. עליה לתמוך כלכלית, נפשית וחברתית בנפגעים כתוצאה מהטראומה. עליה לסייע להם ככל האפשר על מנת שיוכלו להמשיך לחיות חיים תקינים. ולסיכום, המדינה, החברה ואנחנו חייבים לקבל את הנפגעים בנפשם בדיוק כפי שאנו מקבלים את הנפגעים בגופם. הרוח והנפש כרוכים זה בזה. הזנחת האחד תפגע בשני. אסור לנו להפקיר את הפצועים בשטח. תודה רבה. חברת הכנסת יהודית נאות, בבקשה. כבוד היושב ראש, עמיתי חברי הכנסת, אני מסתכלת על שולחן הממשלה ונראה לי שזה ביטוי בלתי הולם ואולי מבטא את יחס החברה עד היום להלם הקרב. רציתי להתברך בנוכחותו של סגן שר הביטחון דוקטור משה סנה, אבל גם הוא נמלט. דוקטור משה סנה בתערוכה בחוץ על הקיר. דוקטור אפרים סנה נמצא. אפרים, טעיתי? כן. מתנצלת. זה משום שאני כל כך שמחה לגלריה של מספר השרים הנוכחים. אני שמחה להיות חברה בכנסת דווקא בקדנציה שבה הבית הזה מצא חובה לעצמו לדון בנושא הלם קרב. אני רוצה לברך את עמיתתי חברת הכנסת זהבה גלאון על היוזמה הברוכה לקיים את הדיון על התופעה ומעל הבמה הזו דווקא. אין ספק שחשיבותו של העיקרית של הדיון הוא בעצם קיומו. בשבירת הטאבו ובמתן לגיטימציה לאלו שנפגעו בהלם קרב. בהכרה שיש בעיה ויש להכיר בהם כנכי צה"ל לכל דבר. כשאנחנו מדברים על זה היום, ברטרוספקט, זה נראה לי מאוד סביר שדווקא בעקבות מלחמת יום כיפור, אותה מלחמה איומה שניפצה כל כך הרבה מיתוסים בחברה שלנו, גם נופץ המיתוס שעסק בהלם קרב. החברה המצ'ואיסטית סירבה להכיר ועדיין יש לה קושי להכיר בפגיעה שהיא איננה פגיעה פיזית אלא פגיעה נפשית. היא איננה מתאימה לתדמית. אבל בעקבות מלחמת יום כיפור, למעשה, הכרנו בכך שלא, הדברים אינם חסינים לנצח. שיש דברים שאפשר לומר, יש ביקורת שצריך ומותר להטיח, והצבא איננו צבא שאי אפשר לראות בו פגמים. יחד עם זה, אנחנו רוצים לדאוג שלצבא יהיו הכלים הנאותים לטפל גם באלה שנפגעים בעקבות פעילותיו. 26 שנה לאחר מלחמת יום כיפור, למעשה החברה יודעת מהו הלם קרב, החברה מדברת על הלם קרב, ואני רוצה להסתכל על חצי הכוס המלאה במובן הזה שהטאבו בעצם נשבר והולך ונשבר. מה שעוד לא עשינו זה בעצם לקשר את הקצוות ולגרום לכך שמערכת הביטחון תיטיב להאזין לאלה שעוסקים ברפואה. כי אנחנו מדברים בעצם על שיח ושיג ועל הגדרות נאותות לא רק לאלה שנפגעו באופן פיזי אלא לאלה שנפגעו באופן נפשי. ואני מציעה שמהיום הזה למעשה תחל הבשורה. תודה רבה. תודה רבה.
חבר הכנסת רחמים מלול, בבקשה. אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, כבוד סגן השר, יש לי ידיד קרוב שאני מכירו מזה 20 שנה, והוא לצערי הלום קרב עוד ממלחמת יום הכיפורים. האיש שבגלל חזותו הדתית-חרדית בוודאי רבים ינידו ראש וחוסר אמון לעובדה שהוא שירת בצה"ל, הוא למעשה שבר כלי פיזי ונפשי מאז היפגעו בהלם הקרבות שהיו ברמת הגולן במלחמת יום הכיפורים. האיש שחווה סביבו חוויות טראומטיות קשות וכוחותיו הנפשיים לא עמדו במחזות המזוויעים, חי עד היום זה 27 שנים סביב אותה טראומה. כל אורחו וריבו, כל דפוסי התנהגותו וכל מעגלי חייו וחיי משפחתו מושפעים מאותו הלם קרב שפקד אותו. קיבלתי אתמול מחברת הכנסת זהבה גלאון מסמך העוסק בנושא של הלם קרב, ואני חייב לציין שרוב הנתונים והמסקנות המופיעים במסמך נתקיימו ומתקיימים במקרה הפרטי הזה עליו אני מספר, ובדרך אינדוקטיבית אפשר ללמוד מן הפרט על הכלל כולו. הלום הקרב הוא פצוע ככל פצוע ואולי אף יותר, כי הפציעה הפיזית טבעה בדרך כלל להירפא, אך הפציעה הנפשית מלווה את הלומי הקרב, אותם ואת כל בני משפחתם, לצערנו לאורך ימים ושנים. במקרה עליו סיפרתי, אני חווה זאת מקרוב, כי אני מלווה את האיש ואת משפחתו על מצוקותיהם ותלאותיהם הבריאותיות והכלכליות מזה שנים רבות. אבי המשפחה אינו עובד כי מצבו איננו מאפשר זאת. הוא מיטלטל מתרופה לתרופה ומבית חולים אחד למשנהו, וכל זאת ללא הועיל. על פי תלונות ששמעתי פעמים רבות מבני משפחתו, דומה שהמוסדות המופקדים על הטיפול בהלומי הקרב אינם עושים די לפתרון בעיותיהם ומצוקותיהם הבריאותיות והכלכליות. והאמינו לי רבותי חברי הכנסת, כבוד היושב ראש, שרק בגלל צנעת הפרט אינני רוצה לפרט ולהעריך במצוקותיו של האיש הזה ושל בני משפחתו, כי הדברים הם מאוד חמורים. מן הראוי שצה"ל ומערכת הביטחון ינהיגו נורמות טיפוליות אחרות, הן בתחום הנפשי והן בתחום החומרי, הן בחייל שנפגע והן בבני משפחתו, בדיוק כפי הנורמות הנהוגות כלפי פצועים ונכים אחרים. אם כך יעשה אדוני היושב ראש, בטוחני שמצבם של הלומי הקרב ישתפר באופן משמעותי, ואולי תבוא מעט רווחה לחייהם הדבויים. תודה רבה. תודה לך. תודה רבה, יישר כוח. הדובר הבא, אחרון הדוברים, חבר הכנסת נחום לנגנטל, בבקשה. סגן השר, אתה רוצה לענות אחרי זה? בבקשה. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, בהרכנת ראש ובהצדעה עומד אני היום בפני הכנסת ובפני משפחות הלומי הקרב שביציע. אודה ולא אבוש, כשפנתה אליי חברת הכנסת גלאון לפני כחודש, לא הייתי מודע לבעיה הזאת כלל וכלל. גם חבריי שהיו איתי בצבא ונפגעו, וידעתי שיש להם איזושהי בעיה, לא הייתי מודע עד היום עד כמה עמוקה הבעיה שלהם. לא ידעתי שלפעמים יש בעיה בכלל של ההכרה בצבא לבעיה הזו. לא ידעתי עד כמה סובלים הילדים, האישה, המשפחה שאליה הם חזרו. לא ידעתי על הסבל הכלכלי שבא בעטייה של אותה פגיעה. לא ידעתי בכלל ולא הייתי מודע לדבר הזה. אדוני היושב ראש, קודם כל בראש ובראשונה אני מודה לך, ואני מודה לחברת הכנסת גלאון שבכלל הביאה אותי להיות חשוף ומודע לבעיה הזו, ואני בטוח שכמוני ישנם עוד רבים רבים במדינת ישראל שאולי רק היום ייחשפו לעניין ויהיו מודעים לבעיה הזאת. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, שאלתי את עצמי
מדוע רק היום אנחנו נחשפים לעניין הזה? מדוע רק היום ניתן לדבר באופן גלוי, בזקיפות קומה, על בעייתם של הלומי הקרב? אדוני היושב ראש, אני חושב שחלק מבגרותה של החברה הישראלית היום, אחר 50 שנה, אולי זה אנחנו הגענו למצב שאנחנו מבינים שמאחורי המעטפת של מאצ'ו ישראלי, בעל שרירים, חזק, יש לב, ישנם רגשות, ישנם שאיפות, וכל אותם דברים שכאלה לא צריך להסתתר מאחוריהם. אפשר לדבר עליהם בגלוי. אדוני היושב ראש, היום שמענו מפי מר חזן, כאילו היה צריך לבחור פגיעה, הוא היה מעדיף שיקרטו לו את היד, או יקרטו לו את הרגל, מאשר פגיעה בראש. כי לראש אי אפשר להחליף אותו לעולם בפרוטזה. אני חושב, חבריי חברי הכנסת, שאנחנו צריכים היום להתחייב, ללא הבדלי מפלגות, ללא הבדלי השקפות עולם, להתגייס יחד כדי למחוק את אותה בושה שאנשים שיצאו לקרב בשמנו, בשם החברה הישראלית, מרגישים עדיין כך. ואנחנו צריכים להתחייב, לעזור להם, להכיר בהם, לעודד אותם, לתמוך בהם כלכלית, ולסייע להם בכל דרך שנידרש לכך. תודה רבה. אדוני סגן השר, בבקשה. התגלתה בו אחידות דעים גמורה, מימין ומשמאל, דתיים וחילוניים. נשמע עכשיו מה חושבת על כך הממשלה. אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, מי שהלך היום בפרוסדור של הקומה השלישית והביט בציורים המונחים על הקירות, קיבל אולי איזושהי הצצה, איזשהו אשנב לעולם הקשה של אנשים שנפגעו בהלם הקרב. שמעתי פה את הדיבורים על החברה הישראלית המצ'ואיסטית. אני רוצה לומר לכם זאת, רק מי שחווה בעצמו את חוויית הקרב והמלחמה יכול להבין את נפשם של הלומי הקרב. מי שלמד על המלחמה מאלבומי ניצחון ומסרטים יכול לבוז להם. מי שעבר זאת בעצמו מבין אותם היטב. ואני אגיד לכם יותר מזה. אין אדם שעבר את חוויית המלחמה ושאיננו נושא בקרבו, בנפשו, מידה כזאת או אחרת של הלם קרב. אחרת הוא לא נורמלי. המלחמה היא בטבעה חוויה לא נורמלית. ולכן נורמלי הדבר שאנשים, חלקם, מקצתם, לא כולם, מגיבים עליה בתגובה קשה עד כדי הלם ועד בכלל. לכן צריך להתייחס לתופעה הזאת לא כמחלת נפש, גם לא כמחוץ סתם, אבל בפירוש כפגיעה שהיא תוצאה ישירה של ההשתתפות במעשה המלחמה. וכך צריך לראות אותו. לכן טוב עשתה חברת הכנסת גלאון וחברי הכנסת האחרים שלקחו את הנושא הזה ופעם אחת שמו אותו על סדר היום הפרלמנטרי, הציבורי, כדי ליישר קו במובן הזה ולומר פעם אחת להגדיר בצורה אמיתית, מדויקת, מבוגרת, מבינה מה זה הלם קרב. יש לסוגיה הזאת היבטים מעשיים שנוגעים לשאלה, אוקיי, אז מה מערכת הביטחון עושה עם האנשים האלה? כיצד היא מטפלת בהם? כיצד היא מטפלת במשפחותיהם? פה אני רוצה לומר, לדווח לכנסת מספר דברים. אגף השיקום של משרד הביטחון מפעיל בשנים האחרונות מערכת מיוחדת שתפקידה להבחן ולדרג באיזשהו סולם תפקודי את כל אותם אנשים שסובלים
ממה שנקרא פוסט-טראומטיק סינדרום. ונפגעי הלם הקרב הם חלק מהתופעה הזאת. ולא, וכרגע לא המקום להיכנס להבדלות האבחנתיות. האגף פועל להבחן בנפרד את כל אחד ואחד בציבור הזה, ולרבים, למאות מקרים של אנשים שהם מה שכונה פה אלומי קרב, הועלתה באופן מאוד משמעותי דרגת הנכות שלהם בהתאם ובכפוף לרמה התפקודית. יש מקרים שגם זכו לסיוע חריג לפנים משורת הדין. הנושא הזה של בני המשפחות, שהוא ביתר סט, פגיעת הקרב, הלם הקרב, משפיע על המשפחה יותר מפגיעות פיזיות. גם כיוון שזה דבר שהוא מתמשך וקשה להסתגל אליו והוא מקרין אל הבית. הנושא הזה ניתן לו לאחרונה דגש, ואנחנו בוחנים להרחיב את השירות בנושא הזה של טיפול בבני המשפחה, כי זה אכן חלק אינטגרלי מהפגיעה. באשר לשתי הצעות החוק, אני בהחלט מוכן שיעשה בהם דיון בכל מסגרת שיוסכם עליה, כי הן נוגעות בבעיות מאוד אמיתיות. כולל הצבעה והעברה לוועדה? לא, זה לא מה שסוכם. נאמר היום שתהיה הנמקה בלבד. אני אומר לחברת הכנסת גלאון, זה דבר שאני מציע שנבוא עליו בדברים. יכול להיות שאפשר לפתור את הדברים האלה ללא חקיקה. אם יהיה צורך בחקיקה, לא אתנגד שתעלי את זה במסלול הרגיל, ולא נתנגד. כי העניין הוא עניין מאוד חשוב, מאוד אנושי, מאוד צודק. לגבי הצעות לסדר, הכוונה להעביר לוועדה, שר? פרוצדורלית זה נראה לי הדבר הנבון ביותר. להעביר את זה לוועדה, לאיזה ועדה השר ממליץ? חוץ ביטחון, עבודה ורווחה? כן, כאשר בתוכה יש גם ועדת משנה לענייני כוח אדם. לעבודה ורווחה? לא, חוץ וביטחון. זה עניין שהוא אחריותה של מערכת הביטחון, וזה מן הראוי, ואפשר שם בצורה רצינית בוועדת המשנה לכוח אדם לעסוק בזה. אוקיי, תודה רבה. לפני שאנחנו נבדוק, אנחנו צריכים ראשית לבדוק, חברת הכנסת גלאון, מקובל עליך הצעת השר? להעביר לוועדה, לגבי הצעות לסדר קודם כל, להעביר לוועדה, תודה חבר הכנסת כהן. סליחה? רגע, שנייה. מקובל לך חבר הכנסת כהן להעביר לוועדה, חבר הכנסת שלום להעביר לוועדה, חברת הכנסת רבין פילוסוף, דומני שכן, חבר הכנסת בן מנחם, מקובל, חברת הכנסת נאות, מקובל, רחמים עלול, תודה רבה, נחום לנגנטל, מקובל. אם ככה, יש לנו הצעה אחת להעביר לוועדה, וישנן שלוש הצעות אחרות שעניינן להסיר את הנושא להצעתה של גלאון, חברת הכנסת גלאון, חבר הכנסת איוב קרא, בבקשה. סליחה? לא, בסדר, קודם הצעה אחרת, ואז אני מצביע ככה. ראשית כל, אני מברך את חברת הכנסת זהבה גלאון, יישר כוח על הבאת הנושא לדיון במליאת הכנסת. אני חושב שכל הנושא חוצה מפלגות ומעל לכל שיקול פוליטי. אינני מבין למה צריך לדחות הלומי קרב, ואני מצטער על פציעתי בהלם קרב, ואני מוכר כנכה צה"ל. מאידך, הרי אני גאה להיות שייך לחבורה שיושבת ביציע. האם זה בושה ללחום נגד האויב, לסבול מטר של קטיושות או ירי, ובסופו של דבר להבריא ולהקים משפחה? נכון, אני למשל לא, משתדל לא לחשוב על הטראומה של עצמה שהשאירה אותי באחת ההפגזות הקשות בודד בשטח אויב, אבל תפקודי נורמלי, על אף שגם בהמשך איבדתי את אחי הצעיר ואחי הגדול נכי צה"ל בצורה קשה מאותה מלחמה. תודה. החברה בישראל צריכה לדאוג ובחום ולטפל באנשים מיוחדים כמונו. אשמח לעמוד לצד זהבה והמשפחות בכל מאבק הראוי לפתרון סוגיה זו, ולכן אני מבקש שהנושא ידון במליאה. תודה רבה. תודה רבה. הצעה אחרת להצעתו של חבר הכנסת כהן, חבר הכנסת וילן, בבקשה. גם אני רוצה לברך את חברת הכנסת זהבה גלאון על היוזמה המבורכת, אבל שמענו היום בכנס את ישראל סימן טוב, שהסביר שבעצם הדבר החשוב ביותר הוא שתהיה כתובת
כתובת רפואית, כמו בצבא האמריקאי, כמו במקומות אחרים, שהוא עליו המקום שאנשים בשעת משבר יכולים להגיע להתאשפז ולשעות. ולכן הצעתי שכנסת ישראל לא תסתפק בעברת הדיון לוועדה, אלא תדאג גם לפתרון המעשי הזה, או דומה לו. ולכן אני מציע מהוועדה להעביר את זה לפורום המתאים, ואני סוטה מהנוהל במתכוון. תודה. חבר הכנסת ברם, הצעה אחרת להצעתו של חבר הכנסת שלום, בבקשה, פה מהצד. חבר כנסת, שנים רבות, זו פעם ראשונה שאני רואה שנושא כזה הגיע לבית המחוקקים ובעוצמה ראויה, ועל כך אני מודה גם לחברת הכנסת זהבה גלאון וגם ליושב ראש הכנסת אברהם בורג, שיצק בכנסת תכנים שדבר כזה יכול להגיע לכאן. אין שום ספק שתחושת הכישלון הציבורי שמלווה חלק מהאנשים האלה, הדימוי העצמי המרוסק שלהם, האשמה המרומזת של החברה כאילו כלפי הניצול, מחייבים התגייסות של הכנסת והתגייסות של החברה בישראל. אני אמנם באתי להוריד הצעה מסדר היום, אבל רציתי לומר לכולכם שאנחנו איתכם. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת ברם. אנחנו נעבור להצבעה. מי בעד הצעת השר כפי שהתקבלה על ידי חברי הכנסת? אנחנו עוברים להצבעה, בבקשה. אני לא רואה מתנגדים, כך שההצעה תעבור לוועדת החוץ והביטחון. אני קובע שברוב של 24 כנגד, ללא מתנגדים וללא נמנעים, אני אוספת אותך כבר, חברת הכנסת אביטל, מצאה זו התקבלה והיא תועבר לוועדה. תודה רבה. אנחנו נעבור לשתי הצעות חוק של חברת הכנסת זהבה גלאון, ששמענו כבר את תשובת הממשלה. אני מבקש לנמק במשולב במידה והדבר אפשרי, נחסוך לעצמנו זמן. תודה רבה. הנמקה בלבד ללא הצבעה, חברי הכנסת. ועל ההצעות האלה לא תהיה תשובה. הממשלה מבקשת לחשוב על העניין, להרהר במה שתגיד זהבה גלאון עוד מעט. אדוני היושב ראש, אדוני סגן השר, אני רוצה להודות לך, סגן השר, על דבריך. אני אציג בקצרה מאוד את שתי הצעות החוק. אני הייתי שמחה אם הם יישארו ברמת חקיקה, ואני מתכוונת לבוא איתך בדברים. אני חושבת שהנכונות שגילית כאן ואמרת כאן מצטרפת לתמיכה ולחשיבות שבאירוע שנתן יושב ראש הכנסת לעניין. אני אומר בקצרה, הצעת חוק אחת שלי נקראת הצעת חוק הנכים, תגמולים ושיקום, תיקון נכות נפשית והלם. למי שלא יודע, אני מניחה שכל האנשים שיושבים ביציע יודעים שבתקנות הנכים של משרד הביטחון משנת 69 הן אינן מבחינות בסעיף שנקרא סעיף 33 בין חיילים בשירות סדיר או קבע או מילואים שנפגעו כתוצאה מאירוע שגרם לתגובות טראומטיות ופוסט-טראומטיות לבין מקרים כמו מחלות נפש. חבריי חברי הכנסת, זו הבעיה המרכזית. ההבחנה בין מי שנפגע כתוצאה מאירוע, כתוצאה מפגיעה בקרב שסובל מתופעת פוסט-טראומה לבין מחלות נפש. ולכן לאנשים כאלה, כבר דיברו על זה קודם כל חבריי חברי הכנסת, ואני רוצה להודות לכל מי שנטל חלק בדיון. לכן יש איזושהי רתיעה, יש איזושהי סטיגמה שמתייגים את הלומי הקרב כחולי נפש. ולכן אני חושבת שחשוב מאוד שמערכת הביטחון תעשה הבחנה בתקנות האלה, ואני מאוד שמחה שסגן השר יהיה נכון לדון בזה. ההצעה השנייה שלי באה לומר, או לתת בעצם לגיטימציה לבני משפחות, לילדים של, לנשים של, אמרנו כבר קודם וציינו את זה חבריי, שהרבה מאוד מחקרים, וכל אחד מכם שיושב כאן יודע לספר איך תופעת הפוסט-טראומה מדבקת, איך זה משפיע על חיי היום-יום, איך זה פוגע באיכות חיי המשפחה, איך המשפחות נאלצות להתמודד עם יום-יום, ושמענו את האנשים מדברים מזעקת ליבם על מה זה עושה להם. הצעת חוק הזו שלי באה לשמור על שלמות המסגרת המשפחתית ולאפשר להם לקבל סיוע נפשי, סיוע טיפולי, תגמולים על ידי מערכת הביטחון. ואני שוב רוצה להודות ליושב ראש הכנסת ולסגן השר שיהיו נכונים לדון בזה. תודה. רבותיי, אנחנו עוברים עכשיו, אחרי הדיון החשוב הזה, אנחנו עוברים לנושא הדיון הבא,
מצב הרשויות המקומיות הערביות,